שדה ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בריא הוא למלף המגן, אמן ואמן כן ירצון. רפואה שלמה ויוסף בן מרחבה. רפואה שלמה ל? יוסף בן מרחבה. יוסף בן מרחבה, שדה ישלח רפואה שלמה. בטח, בן שדה יתמלא ברחמים על מאור יוסף בן דקלה, שדה ירפא אותו ויחזק אותו, אמן ואמן כן ירצון. רבנית מיטל בת שולמית, שמגזור לכם חיים טובים, שפע ברכה והצלחה בכל, אמן ואמן. אמן. כן הרבנית, מה? את מי עוד להזכיר? אליאב? אליאב? אה, אליאם, אליאם. ולירוי, בני מיטל, שאתה יגזור עליהם חיים טובים, אמן. זכות התורה, וזיכוי הרבים, והצדקה תגן עליהם, תעמוד להם לעולם. רפואה וחיים, הצלחה, תורה ויראת שמיים, אמונה, ביטחון, דבקות בה, השם יתברך. שנזכה כולנו לתשובה שלמה, לחוכמה בינה ודעת, ללמוד תורה לשמה, להגדיל תורה ולהאדירה, לאהבת התורה. זכות בעל הבן איש חי הקדוש, אמן ואמן כן ירצון. תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי. והריני מתחרט חרטה גמורה. על כל מה שיחסתי את בורי. והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. אני אומר פסוק, תגידו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. השכם ישראל. אז ככה, בעזרת השם, כל מה שנאמר יעמוד לכל מתי עמו ישראל, לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד גם, הלורטנסה רינה בצדה, זיכרונה לברכה, שמתה ידי צוה בצור החיים, ואסתר בצוליקה, אמן ואמן. בוטה אמרתי בסייעתא דשמיא, ידוע יש מכתב חשוב מאוד מסידני בבא סאלי. רבי ישראל אבוחצירא כתב מכתב מאוד חשוב. אמרתי בעזרת השם, וזה מסר לעם ישראל, כן? המכתב הזה הוא מסר לעם ישראל, מרבי ישראל אבוחצירא, מהבבא סאלי הקדוש, זכותו יגן עלינו, אמן. עכשיו לא נתבייש, אני בעזרת השם יתברך מעלה כל מיני נושאים, משהו לא מובן, משהו קשה לכם, לא הבנתי איך זה מסתדר, למדתי פעם ככה, הרב שמעתי איזה רב גם שאמר ככה, כל דבר, להרים את היד, לשאול, אנחנו פה ללמוד, מותר להקשות עליי, אין שום בעיה, נכון אתם מכירים את הכלל הזה שאין מקשים על הדרשן, כן, אמרו חזל אין מקשים על הדרשן, אבל פה שנה, הדרשן מסכים שיקשו עליו, אז הכל בסדר, וקודשא בריך הוא ייתן לי סייעתא דשמיא ונתרץ דבר דבר אחד לאחד ונעשה ונצליח לעולם אמן ואמן כן יהי רצון. בסייעתא דשמיא, דינא מוריה, אלול, קרא שמגזור עליכם חיים טובים אמן, אריה בן בלה, יוסף ורן, שדי מלך ישרונם אמן, וגם להצלחת אריה פנחס בן דינא מוריה, אל שדי יקרא מעליו את רוע גזר דינו את המאסר ויוציא אותו לחירות, אמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. אז ככה רבותיי, ידוע באמת שכל השמחה, העושר, כל יהודי, תשאל יהודי, איך השם שלך הכי יקר? איך השם? גולן. גולן היקר. גולן היקר, מה אתה רוצה בחיים? מה אתה רוצה בחיים צדיק? בריאות. מה תגיד? במילה אחת, תגיד אני רוצה להיות מאושר. נכון צדיק? מילה אחת, מאושר. כי אם יהיה פרנסה ויהיה בריאות ויהיה זוגיות ויהיה זרע של קיימה ויש לו בית וחירות. יהיה חופש, בלי בתי סוהר, בלי שנאה, בלי תחרות, בלי מחלוקת, בלי מחלות, בלי עוני. אז מסתם אתה תהיה מאושר, נכון? כל יהודי מה רוצה להיות? מאושר. כל אחד תשאל מישהי, מה את רוצה מיטל, מה את רוצה להיות? מאושרת, בעזרת השם. אז בסייעתא דשמיא, מאיפה בא העושר? עושר באלף, כן? שזה הכל, זה מביא את הכל, בעזרת השם. מאיפה בא העושר? אומר פה החכם מהבית, נכון? אמת מהבית אשת חיל, מי שזוכה אשת חיל, אז חזק וברוך. גם בהביתה, פרחן, מרגיש טוב, רואה את הרבנית, משמחת, בלי מחלוקות, בלי כללות, בלי שנאה, בלי הככה וככה וכו' וכו'. כן, הכל ברוך השם זורם טוב, הכל טוב. אבל העושר האמיתי רבותיי צריך לדעת מאיפה הוא בא.
כל אחד רוצה להיות מאושר, כל אחד רוצה להצליח, להיות מצליח. מאיפה זה בא? מה היסוד והשורש לכל ההצלחה ולכל האושר של האדם? אומר הזוהר הקדוש, יש אילנה דחיה, יש עץ החיים, שהנשמות שלנו אחוזות בעץ החיים. כך כתוב בזוהר הקדוש. אילנה דחיה, אילנה זה אילן, דחיה עץ החיים. וכשהאדם שומר על התורה, בפסוק מפורש בתורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, נתתי, גידלתי, רוממתי, הכל אני אתן לכם. והיה אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, גידלתי, רוממתי, נתתי כל משאלות ליבכם לטובה. אמן. והיה ולא תלכו בחוקותיי, חס ושלום וכו' וכו'. יש עבירות שעליהם נאמר ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. מה זה קראת? קראת זה להיקראת מעץ החיים, מילנה דחיה. יש אילנה דמותה, לא עלינו לא עליכם, אילנה דמותה זה אילן המוות. ויש אילנה דחיה. יש עבירות שהאדם עושה אותם, אישה עושה, נופלת, נופל, לעץ המוות, לאילנה דמותה. זה נקרא בזוהר הקדוש, אילנה דמותה, אילן המוות. כשאדם נכשל בעבירות מסוימות, אנחנו נסביר את העבירות, נסביר מה ואיך וכולי, עד לתיקון, בעזרת השם יתברך. רק צריך להסביר את הדברים בשורשם, כי זה בעצם כל המסעות של האדם בעולם הזה. וכל הצער שיש לאדם זה בגלל שהוא אחוז בעץ המוות. חס ושלום לא יבוא ולא יהיה. ומי ששמח וטוב לו ושלם וכולי, הוא אחוז בעץ החיים. למה טוב לה? למה היא מאושרת? למה היא מצליחה? כי היא אחוזה בעץ החיים. אני מדבר על הצלחה אמיתית. לא הצלחה לקריירה כמו כל מיני עבריינים, שיש להם קריירה לעשר שנים, חמש שנים, שש שנים, תראו אותו על הפרנג'ה מה שנקרא. יחטות, אופנועי ים, ג'יפים, בתים, אנשים, ילדים. קריירה אח שלי היקר לחמש שנים, שש שנים, עד שמגיע המטען. לאו דווקא מטען מטען, אלא מטען של החיים. אולי איזה חפסה ככה, של איזה 20-30, לא עלינו לא עליכם. אנשים יוצאים שקיות ניילון, לא עלינו לא עליכם, בר מינן בתי סוהר. אי אפשר לדעת, זה קריירה לחמש שנים, שש שנים, וזה מתנפץ. הייתה לה קריירה. איך אמרה לי מישהי, הייתי יוצאת עם פלוני מהמרכז. מרצדסים, בתים, כספים, הכל בשפע. עד שהוא נפל בצוהר. נפל בצוהר, איזה מישהו עכשיו מנהל תיק של מאסר עולם. מה קרה לה? היא נשארה בלי כלום. שום דבר. אז חמש, שש שנים מועדונים, בילויים וכו' וכו', חוץ לארץ, טיולים ורכבים, ועל את הג'יפ שלה וכו' וכו'. ועכשיו פתאום התנפץ לה הכל. אין לה כלום. זה לא הצלחה אמיתית. עד עכשיו מה שהיה נראה שהיא הייתה אחוזה בעץ החיים, זה לא נכון. זה לא הצלחה אמיתית. הכלל הוא תמיד, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, נתתי, גידלתי, רוממתי, מצד הקדושה. מסיטרה דקדושה. יש סיטרה אחרה, שזה בא מצד התאומה, כמו הגויים והבעלי חיים, שזה נקרא אחוריים על פי הקבלה. זה נקרא אחוריים. כמו שאתה זן ופרנס מישהו, אתה זורק לו ככה מאחורה. אתה לא מסתכל עליו, מאיר לו פנים. אז יש בחינה של אחוריים, כמו הבעלי חיים להבדיל. אז יש אנשים שההצלחה שלהם היא לא הצלחה אמיתית. היא מזומן בזמן, מזומן בזמן, הכוונה שהקדוש ברוך הוא נותן לסוניו אל פניו להביתו. כמו שכתוב, והציצו כל פועלי האבן, והציצו כל פועלי האבן, למה הם צצים וג'יפים, בתים וכספים וכו' וכו'. להישמדם עד עד. זה מפחיד מאוד. להישמדם עד עד. זאת אומרת, מה שאת רואה שהם צצים, מה שאתם רואים שמצליחים, זה דמיון, זה לא אמת. כי אין שבת. לא יכול להיות כל אחד עכשיו, לכאורה מי שומע אותי, יתחיל לחשוב בעצמו. אז רגע, טוב לי, הכל טוב, הכל זורם, הכל בסדר, רם דבר מאושר, וואלה, טוב לי, הכל טוב, על הכיפק, יש כסף, יש את הכל, השם חנן להכל, בתים, רכבים, עסקים, הכל מצליח. והוא חושב, אני אומר, רגע, אבל אני לא שומר שבת. אז כבר ההצלחה שלו היא לא מצד הקדושה. כי לא יכול להיות בעולם שהאדם מכעיס את מי שאמר והיה עולם, עובר על איסור שהוא נקרא כנגד כל התורה כולה. רבותיי, לא יודע אם שמתם לב, שלחנו שמחר
בלילה, בעזרת השם, מתגשם החלום שלי. מה החלום שלי? למלות את כל הכותל, כל רחבת הכותל, באברכים שלומדים כל הלילה, בתענית, לילה ויום, כמו יום הכיפורים, ולומדים את כל הזוהר הקדוש, לעילוי נשמתה של אמא רחל, לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. לומדים את ההדרה רבה, ההדרה זוטה, התורה נביאים כתובים, שישה סדרי משנה, ספר תהילים, תרי"ג מצוות, מקיפים את כל התורה בלילה אחד. עד הנץ מתפללים כולם בנץ. אבל כולם בתענית, שהזוהר הקדוש אומר שמי שקורא את הסדר הזה במניין, את כל הסדר של הזוהר, תהילים וכולי, כל הסדר, משברים מנעולים דה פרזלה, זה לגעת בכיסא הכבוד. והחלום שלי זה עשרות אברכים לראות אותם. מחר יהיו למעלה מ-60 אברכים ברחבת הכותל. אתם יודעים מה זה 60 אברכים? זה תקדים במדינה. אני כאן כמעט 20 שנה בירושלים, בחיים שלי לא ראיתי שעשו תיקון כזה. גם אם עשו איזה תיקון, אז חלק מהלימוד, וגם התענית שעשו זה מעלות השחר לצאת כוכבים. אבל התיקון שמשבר מנעולים דה פרזלה, התיקון האדיר ביותר של בעל הבן איש חי, זה תענית לילה ויום כמו עם הכיפורים, לומדים את כל ההדרה רבה, כל הסודות של הזוהר הקדוש, מי שלא יודע מה זה הדרה רבה, זה כל הסודות של הזוהר הקדוש שגילה רבי שמעון בר יוחאי למד עם אליהו הנביא זכו לטוב במערה, והדרה זוטה, ותהילים, ספר שלם, זה לא מתחלה, כולם קוראים שלם, תורה, נביאים כתובים, שישה סדרי משנה, תרי"ג מצוות, בקיצור רבותיי, זה סדר אדיר, שאם נגזר על האדם למות, והאברכים האלה, עבר השם שלו בין כל האברכים האלו, אין מוות. אם נגזר עליו איזה מחלה, בגלל זרע ובטלה, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, כל מיני עבירות שהאדם עשה, השם שלו עבר בין האברכים, מתבטל מעליו. לכאורה תגידו, אבל רגע, הרב, מה זה? אדם יעשה קרחנה, ילך, ייסע לרומניה לאמר שמה, וילך עם הגויות, יחזור לארץ, יעביר את השם שלו בין האברכים, וחזק וברוך. אז מצאנו פתרון לרומניה. השתבח הבורא בכל העולמות. חס ושלום, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב. אין מספיקין בידו לעשות תשובה. אין מספיקין שהשם שלו יעבור בין האברכים, הכוונה. זאת אומרת שאם הוא לא יקבל על עצמו תשובה, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? כן? העיקר הוא שהוא בלב נשבר ונתקה, וכמובן הוא גם יושב בתענית. לילה ויום כמו יום הכיפורים, וקורא ספר תהילים, הוא לא יכול לקרוא את כל המסה של הלימוד, כי הוא לא אדם שהוא בן תורה, שיכול ללמוד את כל הזוהר הזה ביום אחד וכו'. זה לימוד אדיר. אברך בן תורה שלומד, הוא לומד 9-10 שעות קריאה רצופה. רצופה. מי שרגיל בקריאה, אבל אם אתה לא רגיל בקריאה, אני מבטיח לך, איזה יהודי לקח ממני, אמר לי הרב, אני רוצה לקרוא את ההדרה רבה. אחרי 10 דקות הוא התקשר אליו, אומר לי הרב, שבר את זה. הוא שבר את כל השיניים. לא יכול לקרוא את זה הרב, וגם נרדם, מרגיש עייף, הוא ישר צונח. אתה יודע איזה אור זה, איזה הרע? ופלוני חשוך, מהאבונות, מכל החטאים, מהפשעים שהוא עשה חושך. עכשיו הוא יושב, הוא קורא את כל האור הזה, הוא מסתנבר, הוא ישר נרדם. מה זה שאדם קורא ונרדם? אין לו כלים. למה הוא נרדם, הוא נופל? אין לו כלים לקבל את ההרע, הוא מקבל את הסיבור הזה. אין לו כלים, הוא צונח. כל אחד יכול לבוא ולעשות את התיקון הזה? לכן משלמים לאברך 600 שקלים. 600 שקלים, פעם זה היה 500 שקלים. כי זה היה קורה ביום. הוספתי להם עוד 100 שקל כדי שישארו ערים כל הלילה. ויש בזה תיקון אדיר, שאברך יושב כל הלילה ולומד את כל הסדר הזה, זה תיקון קראת לכשעצמו. הסדר להישאר ער כל הלילה זה תיקון קראת. תענית לילה ויום זה גם קראת. ועוד סדר הלימוד, כל צום ממון, החוט המשולש לא במראה ינתק, זה יש בו כוח לשבר מנעולין דה פרזלה. ותמיד שהצלחנו לעשות עשינו 10-20 אברכים. מחר בלילה יהיו למעלה מ-60 אברכים, יכול להיות 60-70 אברכים. 60 אברכים זה כבר ביד שלי. בסייעתא דשמיא, כל אברך מקבל 600 שקלים. סייעתא דשמיא. השתבח הבורא בכל עולמות. הכל בלייב, מצלם, מחלק, עובר אברך, אברך אותו לו 600 ביד. בסייעתא דשמיא. מישהו פעם אמר לי, הרב שלא ישדדו אותך, אמרתי, לא, אל תדאג, אח שלי היקר, אני חמוש, צדיק. צריך לבוא לשם עם ברינקס, לכותל. בלי עין הרע, בן פורת יוסף, גם זה יהיה בעזרת השם. לראות בעזרת השם, אתם יודעים מה זה, לראות זה 500-600 אברכים. השתבח הבורא, איזה דבר. וכל לילה, לא לילה אחד, כל לילה, וכל עם ישראל עושים תשובה.
כל אברך כזה שתבינו, זה אומר שהוא עושה תיקון למישהו של גויה. הוא עושה תיקון לאשת איש. הוא עושה תיקון לנידה. הוא עושה תיקון לזר על בטלה. וככה יש מלא אברכים. ויש 10 אברכים שעושים תיקון לרפואה. ויש 10 אברכים שעושים תיקון להפלה, לרצח. עוון רצח. מי שעשה הפלה, עכשיו אנחנו צריכים לדעת, קצת קפצתי. אמרנו שיש עץ החיים ויש עץ המוות. זה המכתב שכתב בבא סאלי. רבי ישראל אבוחצירא, זה המכתב שהוא כתב, והזיר את נשמותיהם מעם ישראל, מהעבירות שיש בהם קראת. מה זה העבירה שיש בה קראת? נידע. יש לה ידיד, היא לא שומרת טהרת המשפחה, והם חיים ביחד. היא לא טובלת. נכשלים בקראת? אה? אבל הם שומרים טהרה, היא לא טובלת, אבל שומרים טהרה. יש דבר כזה אח שלי? כי אמר לי מישהו, התקשר אליי איזה יהודי, ואמר לי הרב, תראה, כששמעתי את הדרשה שלך, קיבלתי על עצמי לשמור טהרת המשפחה. הוא לא נשוי לה, הם חיים ביחד, רק היא טובלת. הם זוג שככה, ככה החליט שהיא טובלת, ואז ניצל עם הנידה. יש פה הצלה מנידה, כן? כמובן שיש פה את האיסור של כי ייקח איש אישה. אדם צריך להתחתן. אבל זוג שחיים ביחד, צריכים למעט ככל האפשר, למעט ככל האפשר, אני אדבר ככה, זה נראה לי... השתבח הבורא. בסדר, בסייעתא דשמיא, זה מים אחרונים, חובה, הלכה מדרבנן. כן, הם חיים ככה ביחד. הלכה היא ואין מורים כן, אבל מה זה הלכה? אם אדם בא ואומר, הרב, אני חי עם בחורה בבית, ועדיין לא נשואים, מותר שהיא תטבול או אסור שהיא תטבול? רב לא עונה לו. אני לא לוקח את זה על עצמי. אז הוא אומר לי, הרב, אבל מה, לא עדיף להפחית באיסורים? נכון שעדיף להפחית באיסורים, לכן אם אתה רוצה להפחית, אז תפחית עוד יותר. שים לה טבעת, קדש אותה, בעזרת השם תהיה ביתר ולא באיסור. כי כל זמן שחיים ביחד, גם זה לא פשוט. גם זה לא פשוט. והוא רחום מכפר עוון. אז צריך לדעת שהם חיים ביחד בלי מקווה, נכשלים בקראת. אף על פי שהם לא ביחד בזמן שהיא רואה נידה. אישה רואה נגיד 5 ימים, מקלחת, נקי, הכל בסדר, עדיין נטמאה, אפילו שהיה מקלחת, נכון? כמו שאומר הרמב״ם הקדוש, אפילו אם יבואו עליה כל מימות שבעולם, אין אישה עולה מטומאתה עד שהיא תטבול במקווה של 40 שאה. ולכן זוג שחיים ביחד בלי מקווה, הם חייבים שתיהם קראת. שניהם חייבים קראת. עכשיו, מה זה קראת? 200 פעם סטייק חזיר זה קראת. שנבין. זאת אומרת, אם הוא מתקרב אליה, חיים של אימאמי וכפרה וכו' וכו', רק מלטף, נגיד זה חיבה, זה סטייק חזיר. אלישע בנידה טומאתה לא תקרב. זה לאו. מה זה לאו? עכשיו לכאור אדם יושב וחושב, לאו, בסדר, לא נורא רב, הכל טוב. אימאמי וכפרה זה לאו. בוא תבין רק מה זה לאו. יש ספר שנקרא שער הגמול. לרמב"ן הנחמני המקובל אלוקי אדם גדול ענק שבענקים. והוא כותב, אם ניקח את כל האיסורים של העולם הזה, כל האיסורים, קח בן אדם שנשרף, אדם שנסכל, אדם שנשחט, חס ושלום, קח את כל האיסורים, כל הסבל שיכול להיות בעולם, שים את זה בקפצולה אחת, בכדור, תבלע, בן אדם יישאר חי. בלי שימות ירגיש את כל הסבל. שים לב מה אומר הזוהר הקדוש, הוא מביא את זה על פי הזוהר הקדוש. הוא אומר, זה אפילו לא העונש עליו שאדם עובר. אתה מבין רבי? בשטייס? אפילו לא עליו אחד, רבנו. אפילו לא עליו אחד. תחשבו מה זה לשון הרע. בחורה יושבת עם החברה שלה, ראית היא? כבר? מאיפה? מאיפה? אני יודעת מה היא עושה, את לא מבינה? בואי נספר לך. בואי תראי, יושבות פצחות איזה 100 גרם גרעינים, החריבו את כל העולם. והוא רחום יכפר עוון, שמשמעו תיזהרו מלשון הרע, לשון הרע קשה מכולם, קשה מכולם. אין איסור, אליבא דאמת, אליבא דאמת. אם יגידו לכם איזה איסור אדם עובר על כל כך הרבה איסורים מן התורה, זה לשון הרע. לשון הרע יש בה, מגיע עד ל-31 איסורים, רבותיי. גם עשה ולא תעשה, 17 ו-14, זה מגיע עד 31 איסורים. אדם מדבר שיחת לשון הרע, הוא יכול לאכול 31 סטייק חזיר. קראת זה 200 פעם חזיר. מה זה קראת? ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. הלך עם הגויה, נחרט מעץ החיים. הלך עם אשת איש, נחרט מעץ החיים. היום כל אישה שאדם הולך, כל מיני מכילה מגבותכם מכילה, כל מיני נשים שנרת ליווי וזה כל מיני כאלה, אדם הלך עם פרוצה, בסדר? הלך לזונה מכילה מגבותכם, כמו שהתורה אומרת, מותר להגיד את זה, לא להיפעל, כן? הלך אצל זונה, אומרת,
אומרים המקובלים, אומרת התורה, יכול להיות, וזה אמת, היום במציאות שלנו זה אמת, ודידי אבא עובדה. הרבה אנשים שמצינו, שהלכו לאישה כזאת, והתבהר שהיא נשואה בכלל. האישה הזאת נשואה, היא נשואה, והיא עובדת ב- וכו' וכו', והוא היה עם אישה נשואה. או רוב הרוסיות שעובדות שם, רובם גויות. אדם שהולך, הולך אצל הגויה. אז באותו רגע שהוא הלך אליה, עשה מעשה, אפשר להרגיש את זה בנפש. את הירידה ואת ההתחזקות של האדם. הנשמה שלו נחרטת מעץ החיים. או אישה שהלכה עם גוי. או שאישה שעשתה הפלה. או שאישה חיה עם גבר שלא בתארה. כל אלו נחרטים מעץ החיים. כמה חבלים כאלו יש לנו עם העץ החיים? 36 קרטויות יש בתורה. אבל ברגע שהאדם עובר איסורים כאלו של קרטויות, הנשמה יורדת למטה למטה. ואז הוא מאבד את האחיזה שלו בעץ החיים. ואז הוא נופל חס ושלום לעץ המוות. לילנה דמותה. זה נקרא עץ המוות. וכשהוא נופל לעץ המוות, אתה יכול לראות אותו על ג'יפ. מחייך, שמח. אבל הוא נקרא שהוא נמצא במדינה של גיהינם. כך אומר הבן ישחי הקדוש. ותצילנו ממדינה של גיהינם שאנחנו מבקשים בקוד השחר. אחרי שמסיימים את הברכה, מפיל חבלי שינה על עיניי וכולי, יהי רצון מפניך שתצילנו, מיצר הרע, מאדם הישר רע וכולי, ומדינה של גיהינם. מה זה מדינה של גיהינם? הבן ישחי מסביר, מדינה של גיהינם זה פה בעולם הזה. אדם שמח, צוחק, יש כסף, יש הכל לכאורה, כן? אבל בעצם אין לו כלום. הוא נמצא במדינה של גיהינם כי הנשמה שלו התנתקה מעץ החיים, רבותיי. אתם מבינים מה זה? כשהוא ייפטר מן העולם, נשמה שלו יורדת למטה, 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 לא עלינו, לא עליכם. ואז אין לה מנוחה, ואם יעשו סיאנס, יעלו אותו בסיאנס, הוא יגיד שהוא נמצא בכף הקלע, והוא בצער גדול מאוד. יש יהודי יקר, יהודי יקר מאוד. האמת שמה לפרסם? אני לא רוצה לפרסם. אני לא רוצה להגיד את השם שלו, בסדר? תסמכו עליי שאמת אני דובר. מאשקלון. יהודי יקר מאוד, הוא אמר לי על אבא שלו, סיפר קצת שאבא שלו עם גויות, נידה, עזר על בטלה וכו', חי חיים כמו גוי. מתקות בחוף הים, שמח, יוצא, מבלה, מועדונים, נשים, עניינים, מת, נפטר. בוטי, תקשיבו טוב, בבית האסורים עשו סיאנס והעלו אותו בסיאנס. שאלו מי אתה? הוא אמר אני פלוני, אבא של פלוני שנמצא איתכם פה בחדר. הוא נפטר לפני 9 שנים. 9 שנים, והוא בוכה. הוא בוכה בסיאנס, הכוס הולכת בית ו' ח' ה', בוכה. אומר לו, למה אתה בוכה? אומר לו, הוא נמצא בכף הקלע. הוא נפטר לפני 9 שנים, עד היום הוא בכף הקלע. אין לו מנוחה. עכשיו, 9 שנים זה לא 9 שנים של פה. יש ספר שנקרא רוחות מספרות שרבי יהודה פתאי המוריד נשמה, לקח לה 40 שנה עד שהיא ירדה. פה בעולם הזה, הוא אומר, תרם יקראו ואני אהנה. זאת אומרת, היא ירדה בחצי דקה. רבי יהודה פתאי שאל אותה, כמה זמן לקח לך לעבור את ה-24 בתי דין שהגעת עד אליי? אז היא אמרה לו, 40 שנה. אתם מבינים מה זה 40 שנה? זה הפרוטוקול האמיתי. זה הפרוטוקול. על כל מה שהלכת נגיד בחוף הים, בגד ים, כל מה שהלכת מועדונים, קאנטרי, קריוקי, כל מיני מסיבות, בנים, בנות. כל הדברים האלו זה קשה מאוד. כל האינסטגרם, הפייסבוק, כל התמונות, כל המצלמת ועושה, איך זה נקרא זה, זה ככה היא עושה. ככה עושים, איך עושים? אולם הזה, כשתבח עבורי בכל עמוד והוא רחום, עסקנים, והוא רחום, מחפר אבון, איך היא אמרה לי, הקדוש ברחום, הוא עשה לי לייק, היא אומרת לי, הוא עשה לי לייק, אמרתי לה, קוצ'ה, בריחו, don't like it, הוא עשה לי לייק, מה את רוצה, לייק או עולם הבא, אה? והוא רחום, מחפר אבון, עומדים מהגויים, מכניסים את כל התרבות של הגויים לתוך הדם של היהודים, למה שואה, אתם יודעים למה הייתה שואה? כי נכנסו הגויים בתוך היהודים, אז הקדוש ברוך הוא עשה שואה, לא עלינו, לא עליכם. להפריד את הקליפה הזאת מהיהודים. כן? כשמחפשים להכניס את הגויים ואת התרבות של הגויים לתוך היהודים, אז מולידים שואה, לא עלינו, לא עליכם. שואה זה כל הגזרות, זה כל הדברים הרעים. אמרתי קודם בהרצאה, ברמת גן, שמשמור עליכם,
אמרתי שהאינטרנט בגימטריה 319. סרטן בגימטריה 319. זו אותה גימטריה. רבי דוד אבוחציר החי שהחי אמן, מנהריה, אמר לי לפרסם הדברים. אמר לי, ודע לך 160 אלף חולים במחלת הסרטן. למעלה. למעלה מ-160 אלף אנשים חולים במחלת הסרטן. והוא אומר, ותדע לך, רבי דוד אמר, אני ערב להם שמי שינתק את האינטרנט מהבית שלו, הוא לא יהיה מחובר למחלת הסרטן. תראה מה אומר הרב. כמה צריך מאוד להיזהר מכל האינסטגרם והפייסבוקים, שזה מביא להכל. כמה פעמים נופלים, כמה פעמים נשים נשואות, מעלות תמונות, רחמנה ליצלן. מה זה לראות אישה נשואה, חשופה? כאילו היית איתה. ראית תמונה כזאת? כאילו היית איתה. תגיע לבית דין של מעלה, בורא עולם יגיד לך, היית עם אשת איש. לא תחמוד, אשת רעך. אתה יודע מה זה עירור כזה? אתה יודע מה זה עירור כזה עם תפילין? מה זה עירור כזה באמצע תפילת 18? איך אמר לי מישהו? אומר לי הרב, בשמה ישראל אני לא יכול לשים את היד, אני לא שם יד. למה? איך שאני עוצם את העיניים הרב, והוא רחום יחפר אבון. לא יכול לעצום את העיניים, לעצום את העיניים. אמרתי לו, תקרא בלי לעצום עיניים. אומר לי, אבל מה, כתוב בהלכה צריך לעצום עיניים? אמרתי לו, כן, זה טוב. מי שהמחשבה שלו נקייה טהורה. אבל אם הוא יודע, שאם הוא יעצום עיניים להגיד שמה ישראל, לא צריך לעצום עיניים. כל העצימת עיניים זה כוונה בקריאת שמה. אז אם הוא יקרא ולא יהיה לו כוונה, אז למה הוא יעצום עיניים? בשביל לבטל את הכוונה? אז תעשה ככה, שים את היד כי יש עניין על פי הקבלה. לשים את היד ככה לפנים, כי יש עניין וטעם כזה מנהג ישראל תורה הוא, ויש עניינים גדולים. אני שם את היד, אבל אני בעצם מסתכל בסידור. תוך כדי שאני שם את היד, אני עם עיניים פתוחות, אני מסתכל בתוך הסידור. שמע ישראל, מכוון כמובן, מצוות עשה מן התורה, עול מלכות שמיים, ייחוד שמו. ושמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד וממליך, אלופו של עולם, וכו' וכו', כל הכוונה של קריאת שמע הכל. אבל רבותיי, צריך לדעת, כל מי שאחוז בעץ החיים, חייב שהוא שומר תורה ומצוות. לכן כל אדם יעשה בדק בית עם עצמו. איפה אני אחוז? באילנה דמותה, בעץ המוות, או בעץ החיים, או באילנה דחיה. במה אני אחוז? אז אם יש שפע ואושר, והוא שומר תורה ומצוות, הרבנית תובלת, ילדים בתלמודי תורה, הוא שומר על עצמו, שומרים שבת, זה סימן של ברכה חזק וברוך. זה סימן שבורא עולם נתן לך ברכה הכי יקר. אבל אם יש לו את כל זה, והוא לא שומר תורה ומצוות, או יש לה, לא משנה, אז זה נאמר שהוא אחוז בעץ המוות, אומר הזוהר הקדוש. כי לא יכול להיות שהאדם עובר על איסורי קרת, על שבת שנאמר מחללי עמות יומת, הוא נוסע על ג'יפים ואופנועי ים וכו'. זה סימן רע לאדם שזרקו לו את העולם הבא שלו, פה בעולם הזה. אם יש שאלה לשאול, יש שאלה? אם יש שאלה לא להתבייש לשאול. בסייעת הדשמיה. השם ישמור אתכם, אמן. כן? ולכן רבותיי צריך לדעת, אז מה יעשה האדם שהוא שומר תורה ומצוות, הרב? ויש לו איסורים. הרי אתה אמרת מקודם, הוא אחוז בעץ החיים. ויש לו ברכה ושפע. יש אדם שומר תורה ומצוות, אבל הוא לא, אין לו שפע. יש לו איסורים, יש לו בעיות בפרנסה, לא מצליח בזוגיות, לא זכה לזרע של קיימה עדיין. הרבה הרבה דברים, והוא רחום מכפר אבון. מה זה? האדם הזה כן אחוז בעץ החיים. תקשיבו טוב. זה נקרא צדיק ורע לו. האדם הזה אחוז בעץ החיים. כל האיסורים שיש לו, באים לכפר לו, באים לכפר לו על עוונותיו. כי האיסורים הם מזבח כפרה. ואשרי הגבר אשר תייסרנו יה. את אשר יואב אדוני יוכיח. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, מה עושה לו? מוכיח אותו. דופק לו על הדלת, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. פתח את הלב, אח שלי היקר. האיסורים האלה איסורים של אהבה, כי אם אתה עושה את רצון מי שאמר והיה עולם, ויש לך איסורים, מתעכב לך הזיווג, זה איסורים. אתם יודעים מה זה? כל יום שאדם לא נשוי, שאדם חי לבד. איזה איסורים אלו? מה זה בשמיים?
כי הגמרא אומרת, איזה איסורים אדם מכניס את היד, כך אומרת הגמרא בערכים, בדף תדווה, תדז, שם הגמרא אומרת, זה כל זה מתפרס על כל העניין הזה, הגמרא אומרת, שאדם מכניס את היד להוציא שקל, ויצא לו חצי שקל. אז הוא צריך עוד פעם להכניס את היד להחליף, זה איסורים. לבש את החולצה הפוך, בלי כוונה, זה נקרא איסורים, עכשיו להוריד אותם עוד הפעם, להוריד, להחליף. אז מה זה לחיות בלי אישה יום אחד? כשאדם הגיע כבר ברוך השם, וקשר לזה וכו' וכו'. מה זה לחיות בלי אישה שנה? לחיות בלי אישה שנתיים? ואדם שומר על עצמו במסירות נפש, לא אדם פוגם, אני לא מדבר על אדם פוגם מקלקל. אבל אדם שומר על עצמו ויש לו איסורים כאלו. אדם שומר שבת ועדיין מתעכב לזוגיות. זה איסורים של אהבה. זה אומר שהוא לא תיקן עדיין. כי למה יש את האיסורים? כי האיסורים באים לתקן עוונות שלא תיקנת. ואם תתקן, אתה תחתוך את כל הגשר הזה. את כל הגשר הזה, הכוונה, את כל המסע הזה, אתה תחתוך אותו ואתה תקצר את הדרך. מה זה התיקונים בעצם? כשאישה באה ואומרת לי, הרב, נכשלתי בהפלה. הייתי חי עם גבר וזה לא מתאים, הוא לא אדם בריא בשכלו, הוא לא זה, התעברתי. כן הרב, ועשיתי הפלה, אני יודעת שהשם כועס, אני יודעת שזה לא מוצדק. בורא עולם נתן לי פרי בטן, בורא עולם נתן לי חיים, וחס ושלום מה שעשיתי והוא רחום יכפר עוון. היום אני רוצה לבוא לעשות תיקון. אז התיקון הזה בעצם היא באה לפרוק מעליה קונטיינרים של איסורים. אדם בא לעשות תיקון של גויה, אישה באה לעשות תיקון לגוי. נכשלה עם גוי, הייתה בחוץ לארץ, נכשלה עם גוי, בר מינן. היא פורקת מעליה קונטיינרים של איסורים. התקשרה אליי מישהי השבוע. היא אומרת לי, הרב, אני מטפלת במבוגרים, ועושה להם דיאליזה. מחברת אותם למכשירים, ואדם, אתם יודעים מה זה דיאליזה, בר מינן, שלא נדע. כל אדם צריך לעבור, אדם צריך לעבור, רחמנא ליצלן זיכוך וכו' וכו'. כל מה שזה להוציא את כל אדם, להחזיר את אדם לגוף, רחמנא ליצלן בר מינן. והוא רחום מחפר אבון. קשה לה מישהי מירושלים, אישה מאוד עשירה, אמרה לי הרב, אני מוכנה לעשות הכל, כסף השם נתן לי הכל, רופאים נתנו לה את זה 99.9999, שהיא צריכה לעשות, להתחיל לעשות דיאליזות. הכליות שלה זהו, נגמרו לה. אמרתי לה שאלה, היית עם גוי? אמרה לי כן. נכשלת בהפלה? אמרה לי כן. שאלתי עוד כמה שאלות, קיבלה על עצמה על המקום לעשות תיקון לגוי, שם עדי בבית כנסת הקדושה הזאת. אמת. קיבלה על עצמה לעשות תיקון לגוי, תיקון להפלה. שתי תיקונים היא עשתה חשובים מאוד. באותו רגע היא קיבלה שבת, שמירת שבת, כי לא הייתה שומרת שבת. ואמרתי לה, עכשיו אל תפחדי, לא תצטרכי לעשות דיאליזה. חזרו לך הכליות. התחילה לבכות. אמרת לי, הרב, אתה צוחק עליי, חס ושלום. אמרתי לה, אני נראה לך אחד שצוחק? לב שלי קרוע על מה שאת אומרת. אני מצטער מאוד ממה שאת אומרת. רק אני יודע שכל כליה הייתה כנגד עבירה שעשית. כליה אחת כנגד הגוי, כליה אחת כנגד הפלה. לכן צריך דיאליזה. עכשיו הבאת כסף, הוציאה $1,500 לתקן את שתי התיקונים האלו. מה שהייתה צריכה לעשות, הוסיפה עוד כמה שקלים שם, מה שצריך. הושמנו אברכים, חילקנו את הכסף של האוכל העניים למשפחות של האברכים. התגדל והתקדש שמר הבא. וברוך השם השם זיכה אותי, גם הוצאתי את הקונטרסים גם מהכסף שלה, גם כמה שקלים, קונטרסים כאלו גם זיכינו את הרבים. יעידו שמיים וארץ, הייתי רוצה להגיד את השם שלה פה, אבל אולי היא לא רוצה. הלכה לבדיקות, אמרו לה, גברת, הכליות חדשות. התגדל והתקדש שמרבה. התקשרה לה, היא בוכה. בוכה. אמרה, הרב, אין לי מילים. אחותה ישבה בסלון, היא אומרת לי, הרב, אתה סוחט אותה. הסתכלו משהו מדהים. היא אומרת לי, אתה סוחט אותה, אסור לעשות את מה שאתה עושה. כמה אחיות עשירות מאוד, לקנות את כל ה... מי ומה באתי לבית, קניון קטן, כל אחד עם הזה, עם הבימבה בחוד, מרצדס האלה, החלליות האלה, אתם יודעים מה זה וכו' וכו', בית, זה בית, רכב כזה זה בית. כל הצעצועים. כל הצעצועים מסביב, אופנוע ים וחרטה וכו', אני סוחט אותה. הבנת? אחר כך התקשה, ביקשה סליחה. אם היא רואה את זה, אז מכילה 1,000 מכילות. מחלתי מראש, הכל בסדר. אבל ישבתי ושאלתי אותה, למה נשמה? כי אני לא רוצה שהיא תמות? למה אני סוחט אותה? היא אמרה לי, הרב, תגיד לי כל מה שצריך. תגיד לי את כל מה שאני צריכה לעשות. כסף יש, הכל בסדר. אני לא רוצה להיות מחוברת למכשירים, והתחילה לבכות.
אני לא יכולה לדמיין את זה, הרב. אתה מבין איזה אורח חיים אני חיה? פתאום חס ושלום, היא תלך, תהיה מחוברת למכשירים כל יום לעשות דיאליזה? אומרת לי, הרב, בא לה למות. היא רק חושבת את זה, בא לה למות. ואז ישבה אחותה, התחלתי להגיד לה, שאלתי אותה כל מיני תיקונים וכולי, אמרה לי, כן, נכשלה עם גוי, נכשלה הפלה. ואז שאמרתי לה על זה וכולי, ואז עשינו לה גם תיקון הנפש. לא ויתרתי לה, או תיקון 6,000 לתיקון הנפש. מה זה תיקון הנפש? 10 אברכים, כל אברך מקבל 600 שקל לרפואת הנפש שלה. לרפואתה, יושבים כל הלילה, כל הסדר של הלימוד, מה שלמדנו מקודם. אז תיקון גוי, הפלה, תיקון הנפש. עשינו לה. ואחותה יושבת, אומרת לי, אתה סוחט אותה. אמרתי לה, אני סוחט אותה? למה? כי אני לא רוצה שהיא תמות? למה סוחט אותה? אמרתי, כי נמצאת במשבר, ואתה תופסת עכשיו במשבר, ואתה עכשיו גורם לה להוציא כסף, לתקן כל מיני תיקונים. אמרתי לה, מה את חושבת? כל מה שקרה לה עכשיו, למה בורא עולם עשה לה את זה? בורא עולם אוהב אותה. על המקום היא קיבלה שבת, רבותיי. על המקום קיבלה שמירת שבת, הוציאה את הכסף לתיקון הנפש, תיקון עידה והפלה. ועבר שבוע ימים עם הבדיקות, היא שמה לי את הבדיקות על השולחן, לקחתי, הסתכלתי עליהם, אמרתי לה, בעזרת השם יהיה בשורות טובות. בורא עולם יושיע אותך, הכל טוב. זה סתם. את יודעת מה זה? זה בשביל שאני אבוא לפה. בשביל שתעשי תשובה. כי אם השם לא היה אוהב אותך, לא היה מעורר אותך. יש מלא עשירים שהשם עוזב אותם. שישארו באושרם ונותן להם ומנפנפים, עושים על האש, ואין להם חלק לעולם הבא. אין להם חלק לעולם הבא. הם אחוזים בעץ המוות. אין להם עולם הבא. וחיים בנידה, זרע ותלה, גויים יוצאים לבלות, חוץ לארץ, ואין כיפור גם. חיים כמו גויים. זרקו להם את העולם הבא שלהם פה בעולם הזה. כשאני נכנס לכל מיני שכונות כאלה של עשירים, והם לא שומרים תורה ומצוות, אני רואה את השכונה כמו בית גברות. תאמינו לי. כמו בית גברות גדול. אין לאף אחד שם חלק לעולם הבא. אין שבת, אין תרד המשפחה, חיים כמו גויים, לא תורה, לא מצוות, אתה רואה איזה מזוזה קטנה, ככה שבקושי והוא רחום מחפר אבון. חיים כמו גויים. וכשקורה איזה משהו, לא עלינו לא עליכם, שאלה ראשונה מה שואלים? איפה אלוקים? עוד הרב, איפה אלוקים? למה אלוקים עשה לנו את זה? יוצאים על הרב, מתיחים, איפה אלוקים? מה אלוקים? למה עשה? אחרי שהם מסיימים אני שואל, יש שבת? לא. יש תפילין? לא. תרד המשפחה יש לו, חיים כמו גויים. אתם שואלים איפה אלוקים? אמרו לי כן. אמרתי אלוקים שואל, איפה אתם? אז היא קיבלה על עצמה שמירת שבת, אחותה אמרה לי, אני סוחט אותה, אני רוצה בטובתה. מה יותר חשוב, החיים שלה או הממון? הכסף, מה זה כסף? נייר טואלט, אה? רק אפשר לעשות איתו שימוש טוב. אם תהיה חכם, אתה יכול לעשות איתו שימוש טוב. השם עדי בורא עולם בבית כנסת הקדושה הזאת. מיליונים עברו דרך הנשמה שלי, מיליונים, ולא קניתי בית. מיליונים, השם עדי. העדפתי זיכוי הרבים, ישיבות, כוללים, תלמודי תורה, עשרות משפחות יאכלו לחם, שנים, שנים, שנים. כל חודש 70,000, 80,000. מיליונים עברו דרך הנשמה שלי. שנים. יכלתי לחסוך, לעשות מה שאני רוצה. לקנות בתים. לזה שיהיה בית, לזה בית, לזה עוד בית. לזה אוטו, לזה, זה, מה עשיתם? חזק וברוך. איך אמר אמון בז המלך? אמרו לו, באו אליו, אמרו לו, אבותיך גנזו ממון, ואתה מה עשית? מונבז המלך, אתם יודעים מי זה מונבז? היה מלך שפרנס את כל העיר, את כולם, כל מי שהיה, את כולם, כל מי שצריך היה בעליו נותן לו, בשפע גדול, את כל האברכים, את כל התלמוד התורה, כל הכוללים, פרנס את כולם. זה מונבז, כך אומרת הגמרא, במסכת בבא בתרא, בדף ת, דף י, דף י, א, שלושה דפים, זה מעלת הצדקה, הגמרא מביאה על מונבז המלך. מונבז זה אותיות מנחם בן זהבה. זה אנוכי עבדיכם. מונבז. מנחם בן זהבה. ככה חשבנו בסייעת הדשמיה. מונבז המלך היה מפזר את כל מעותיו לצדקה. אז אמרו לו, מה עשית? אבותיך עשו אוצרות כספות של ממון, ואתה מה אתה עושה? אתה מחלק את זה? אז הוא אמר להם, אבותיי, גנזו אוצרות בעולם הזה. אני גנזתי אוצרות לעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת, אני גנזתי במקום שאין היד שולטת.
הם גנזו ברזלים, מטבעות של זהב. אני גנזתי נשמות. הם גנזו חיי שעה, אני גנזתי לחיי נצח. אתם מבינים מה זה? אז זה עץ החיים. זה סימן טוב לאדם. אם אתה שומר תורה ומצוות ובאים עליך איסורים, אשריך. זה אומר אבל תדע שאתה יכול לחתוך את הכל, לקצר את הדרך. אין לו זיווג, עדיין לא התחתן. תשאל אותו אח שלי היקר. נכשלת בפגם הברית בזרע ובטלה? את האמת. תקופה שהיית חס ושלום מכילה מגבותכם? כן. למה אתה לא עושה תיקון? הרי בן איש חיים מפורש. רוצה לקצר לך את הדרך. אתה רוצה אישה? מה, אתה רוצה להמתין עוד 20 שנה? עוד 10 שנים? בוא תחתוך את זה צדיק. בוא תחתוך את ה-10 שנים האלו. תעשה דרך מקוצרת, כביש 6. תעשה איזה צינטור של ברוחניות. ותעשה את התיקון. ותוריד איזה 5-6 שנים של איסורים. אולי 10 שנים גם, אולי 20 שנה. אתם יודעים מה זה אדם? פוגם, ברית, מוציא זרע ובטלה? שנים בר מינן. שנים. בכל מיליליטר של זרע, בכל טיפה קטנה יש 120 מיליון תאים. בפעם אחת של זרע יש מיליארדים. ואדם פוגם ברית. זה קשה מאוד, המזל זה מוציא זרע לבטלה. מזל רע, זרע בר מינן. מזל של האדם נהיה רע. איך אומר אביר יעקב אבו חצירה? שהברית מילה של האדם זה המזוזה. אדם עשה הרבה שטויות, פה ידידה, שם ידידה, פה חברו, מה מי חיים שלי כפרה נאסוף אותך? יעספו אותך חברת קדיש, אח שלי היקר, הכל דבש, והפרנג'ה הזאת גם עם כל ההופעות והעניינים וכו' וכו', הרבנית מטיילת בשכונה, מתלבשת ועושה צבע וציפורניים ועקבים ושורטים ומיני וחרטה וכו' וכו', ונכשלים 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 ונכשלים, עכשיו ברוך השם, חוזרים בתשובה, עושים דרך, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. אז צריך לדעת, יש לזה השלכות. איך אמרה לי מישהי אתמול, שעשתה פדיון? אמרה לי הרב, לפני 20 שנה בורא עולם נתן לי הזדמנות. היא שכבה במיטה והייתה חולה שנה וחצי. בורא עולם זיכה אותה, עשתה איזה תיקון חשוב, כמה? עברייה קיבלה על עצמה תשובה. עברייה חזרה לעצמה, עוד הפעם עזבה את בורא עולם. 20 שנה הייתה תקועה. והיום עוד הפעם מצאו לה את המחלה. לא עלינו, לא עליכם. וגם בגיל מבוגר כבר. לא פשוט גם עם העניין של הילודה. זאת אומרת, רבותיי, צריך לדעת שהרכבת נוסעת. ואם אדם לא מתעורר מהר ובזמן, הוא נופל בין הכיסאות. הוא נופל וקשה לקום משם. זה לא יהיה פשוט. צריך תיקונים כבר יותר חזקים. כי כגודל העבירות, גודל העלעתה שיצרה מלית את האדם, ככה גודל ה... קריטויות, כל מה שהאדם צובר בעולמות העליונים. ואז באים על האדם איסורים, ולמה איסורים? כי עשית עבירות. ותדע שזה קצת עיקר העונש לעולם הבא. בוטה, שתבינו, אדם הוא קשה לו לסבול. אז הוא חושב, זה וואו, אמרה לי מישהי היום, מה הרב, וכל האיסורים שעברתי, אהבת, אתה יודע איזה איסורים עברתי? מה, זה לא חיפר לי על הכל? היא חושבת, היא הייתה במחשבה, שזהו, זה כבר חיפר לה על הכל. אבל זה לא נכון. אמרתי לה, רבנית, את לבד. את לא נשואה, את רואה את המצב, את כל זה, מטבע, מה ששם ברא וחקק בעולמו, שיהיה זוגיות, שיהיה שמחה, יהיה אושר, יהיה בעל טוב, אישה טובה, ילדים בריאים, הכל טוב, בית מלא כל טוב. אם זה איננו, זה לא קיים, זה חסר. ואם זה חסר, זה אומר שאתה נכשלת בעבירות מסוימות. בכל מה שאדם תקוע, אם זה בזוגיות, אם זה בזרע של קיימה, אם זה בבריאות, אם זה בשמחת חיים, הרבה אנשים עוברים הרבה חרדות, אין להם חיים. אומר לי הרב, תראותי צוחק, נראה טוב, לבוש טוב, אותו, הכל זה. הוא אדם מת, לא רוצה להגיד את זה על עצמי, הוא אומר, הוא א' נוניות, כן? אני אדם חי. הוא אמר את זה בלשון סגי נאור, הפוך. הוא אדם מת, אבל הוא לבוש טוב, נראה טוב, הכל טוב, ונראה צורח, צוחק ופרחן, אבל הוא אדם מת. אומר לי הרב, בפנים, אני מגיע הביתה, אני בוכה הרב, בחוץ, אני מחייך לכולם. נראה טוב, הכל נראה טוב. מה זה כל זה, רבותיי? חרדות, פחדים, חלומות. רואים אנשים בבתים, אנשים מתקשרים, הרב, תאמין לי באמת ובאמונה. אני לא מסמים. אני ער, אני רואה את זה, הרב.
אני רואה את השדים, אני רואה אותם מחוץ לדלת, הרב, אני רואה אותם, אנשים עם סכנים, עם סכינים, הרב, באמת ובאמונה, תאמין לי, הרב, אני רואה אותם מאחורי הדלת, איזה סיפורים אנשים מספרים לי, מתקשרים אליהם, מדברים איתי על תיקונים עניינים, מה הם עוברים, השם ישמור ויציל. מי שאתמול אמרה לי שצוות אותה, היא ראתה אותו, יכלה לראות את זה בחוש. היא אומרת, אני לא ישנה, הרב, העיניים סגורות, אני לא ישנה, הרב. בהבטחה באמת ובאמונה, אני שומעת הכל, יודעת הכל, רואה הכל. אני רואה אותו נכנס לחדר, יושב לי על המיטה, שד, רוח. יושב לה על המיטה, נטל הצוויתה. נטל הצוויתה בצד. אחרי עשתה בדיקה, מצאו לה את הגידול בדיוק במקום. לא עלינו, לא עליכם. למה יש אישור לשד הזה לגעת בה? למה המזיק הזה? אמרה לי מישהי, הרב, שמעתי את הדרשה שלך, קיבלתי על עצמי תרד המשפחה. קיבלתי תרד המשפחה, אני תובלת, בדקנו את המזוזות, ברוך השם. לילה למחרת שהיא טבלה, חזרה מהמקווה, הלכה לישון, היא לא ישנה, היא ערה. והיא שומעת רעשים, היא פותחת העיניים, היא אומרת לי, הרב, בעיניים אני רואה אותם, תאמין לי, הרב, כולם חושבים שאני משוגעת. בבקשה, הרב, אני דוברת אמת, הרב, אמת. ככה היא אומרת לי, אני דוברת אמת, ראיתי בעיניים שלי, הרב. אנשים עם סכנים וסכינים לא יכולים לעבור את המזוזה. אני רואה מלא הרבה באים, ויש להם צבעים ועיניים, וזה נראה מפחיד, הרב. מתחילה לתאר לי. אמרתי לה, זה המקווה שקיבלת על עצמך, שמר עלייך. המזוזה שברוך השם זכית למזוזה כשרה, מזוזה מעודרת. לא לשחק עם המזוזות. מציל חיים, תזכרו. שדאי שומר דלתות ישראל. לא לשחק עם תפילין, לא עם מזוזות. זה צריך להיות מעודר. להוציא את כל ההון שבעולם, כל מה שצריך, הכי מעודר, בלי להתפשר, שתפילין יהיו כמו שצריך, מעודרות, לדעת ממי אתה קונה, הסופר ירא שמיים, מי שיקנה לך איזה, זה יהיה אדם ירא שמיים, רב חשוב, לא תפילין של סבתא, סבתא לא יודעת ממי קונים תפילין, היא לא יודעת לדעת מה זה התפילין, מעודרות, לא מעודרות, מי מוכר לה, לא, זה לא שייך לסבתא, הרבה אנשים מניחים תפילין של סבתא, אנוכי עבדכם סופר סתם, אני כותב תפילין מזוזות, ספרי תורה, אני פתחתי הרבה תפילין של סבתא, וכולם כמעט פסולות. מה זה סבתא? זה הקטנות האלה. בהמת דקה, שאפילו זה קרטונים גם לפעמים יש שם. ב-800 שקל, סבתא קנתה לו תפילין לבר מצווה. צריך מאוד להיזהר מזה, מאוד מאוד. אין משחקים בזה, רבותיי. אז כל האיסורים של האדם, למה בסיבת האבונות? מי אומר את זה? איפה זה כתוב? זוהר מפורש, גמרא מפורשת, תורה, נביאים, כתובים. הגמרא במסכת שבת בדף נוני, הגמרא אומרת, אין איסורים בלא אבון. אין איסורים בלא אבון. זאת אומרת, לא יכול להיות שאדם אין עליו איסורים ואין לו אבון. זה אבונות. פשוט לא תיקנת. ובעיקר אבון זרע לבטלה. תעשה תיקון של הבן איש חי לאבון גם הברית. תעשה תיקון, תחתוך את כל האיסורים האלה, תמשוך את הזיווג שלך אליך. כי מה שהאדם נופל בברית, הוא מרחיק את הזיווג שלו. לכן אומר הזוהר הקדוש, שיש לאדם זיווג, ועל ידי שהוא משחית את מעשיו, שמה יקדימנו אחר. מה זה יקדימנו אחר? זה עשית רחה. היא לוקחת את הזיווג, הכוונה תראה, האדם לא עלינו עליכם חלומות, הוא חולם שהוא עם אישה, והוא מגיע לקריקה בבוקר ומכילה מגבותכם, והוא רחום מחפר אבון, ככה גברים, ככה אנשים חולמים כל מיני חלומות, וכל זה מצד עשית רעך. ואז היא לוקחת עוד זרע ועוד זרע וקרי, וכל זה צריך לעשות תיקונים. צריך לעשות תיקון לאבון זרע לבטלה. איזה יופי שיש תיקון. יש תשובה. אישה לא הלכה בצניעות, יש תשובה. היא נכשלה על החבר, הכתיעה אותו, נכשלה איתו בזרע לבטלה. שנים, 5 שנים. היא צריכה תיקון לאבון זרע לבטלה. אם לא, זה חוסם, מסכים. זה מסכים, זה מפריד בינה לבין העושר. וזה כל הקריטויות. אז כל זמן שהאדם לא תיקן, שומר שבת, מניח תפילין, עושה ברכת המזון, אשריך, מובטח לך שאתה בן העולם הבא. אבל להינצל מכל העיכובים וכל האיסורים, צריך לעשות את התיקונים. ואז בעצר הרב אומר לך, מה קרה לך? מה עכשיו, אני אתן כמה אלפים? מה אתה נורמלי? אני צריך לקנות אוטו. אז מה אתה מעדיף, אוטו או אישה? מה אתה מעדיף? להיות מחובר לעץ החיים או אוטו? קודם כל שאני אחיה, שאני אהיה בעל תשובה אמיתי. קודם כל אני אתקן את הנשמה שלי. קודם כל אני אתקן, לפני הכל. לפני הכל. יש שאלה? בבקשה. שואלת, אם בן אדם שרוצה לעשות תיקון ואין לו מה עושה? יעשה הוראת קבע של 20 שקל.
איזה יופי. צ'יק צ'ק, ראית איזה פתרון? אדם שרוצה לעשות תיקון ואין לו כסף, יעשה הוראת קבע של 20 שקל. זה ייגמר מתישהו? בזכות שהוא התחיל את התיקון, השם ייתן לו לגמור אותו? אז כמה הוא יחיה, אם זה 20 שקל בחודש, והוא צריך לתת 4,700, אבון גויה. התפרס להרבה שנים, אה? אני יודע על אנשים שעשו תיקונים, פרסו כסף, בזכות התיקון שעוד לא שילם, הוא עדיין חי. סיים את התיקון, סיים את התיקון. נגמר התיקון. השתבח הבורא בכל עולמות. אז אין דבר כזה שלאדם יהיה לו את הקופסת מלבורו ואת הפלאפון, את המטען חבלה הזה. את מבינה, ויש לו את הכל בנעל ב-700, ב-800 וב-2000, וחולצה בוס ולקוס והוא מתלונן וכו' וכו'. את מבינה, הופעה, הוא לובש הופעה של 3,000-4,000, מגיע לתיקון, הוא נהיה חרביטה. הבן? הגיע את שמע הרב, את שמע הרב, את שמע הרב, הוא נהיה ילדה. מה קרה? אח שלי גיבור, אתה גבר, לא תהיה ג'דה עד הסוף. תקן, תזכה תתקן. מה הבעיה? פשוט יש יצר הרע. אני אגיד לכם, איך היא אמרה לי? הרב, אתה סוחט אותה. אחר כך התקשרה, ביקשה סליחה. הרב, בזכותך אחותי חיה. היא אמרה את המילים האלו. רופאים אמרו 99% פסיק 99, שהיא מתחילה דיאליזה. היא הייתה אצל מנחם, מנחם סגר איתה את הפינה, את מקבלת שבת, היא אומרת לי, מקבלת בנתר, הרב. תראו מה זה, יודע, דיאליזה, זהו, זה הסוף. או שעכשיו היא מתחזקת ומתקרבת לחי העולמים, או שהיא מתקרבת למכונה של הדיאליזה. מה את רוצה? דיאליזה או בורא עולם? בורא עולם. ברוך השם, אשרייך, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ואז היא קיבלה על עצמה שבת, עשתה את התיקונים, הלכה לטיפולים, עוד פעם עשו בדיקות, הכל טוב רפי. זהו נשמה. תראה שם צדיק. בעולם מתחפש למחלות, מתחפש לאסונות, לצרות. אחרי התחפושת הזאת יש יוד כבבקה. מה זה פורים? ונהפוכו. חודש אדר אנחנו. שנכנס אדר מרבים לשמחה. מה העניין של מרבים בשמחה? כי זוכים לדעת שמי שמסתתר מאחורי כל ההסתרות, זה הוויה ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא. לכן מרבים בשמחה. זוכים לגלות את מי שאמר והיה עולם בלי הסתרים. פנים אל פנים אדבר בו. חי בלייב, בלי להסתתר. אבל אם אדם עושה עבירות, אז הקדוש ברוך הוא מסתתר. ואז מתחיל להתחפש לו לכל מיני, ודופק לו בדלת, כי לא רוצה שימות כמו גוי. אז קודשא בריך הוא אוהב אותנו, אהבתי אתכם, אמר אדוני. אהבתי אתכם, אמר אדוני. כמה אני אוהב אתכם. שובו אליי ואשובה עליכם. פיתחו לי גחודו של מחת, אפתר לכם. חושן אולם, מחיבייך ומארסייך. ממך יצאו, אומר הקדוש ברוך הוא, ולא תצא הרע מפי העליון. ממני לא תצא הרע. למה עוד לא התחתנת? עוד לא עשית תיקון לזרע לבטלה. למה אתה מחכה? יש לך תיקון. תיקון לאבון פגם הברית. שיש מקומות בזוהר הקדוש אומר שאין לו תיקון, ובמקומות אחרים הזוהר אומר שיש תיקון, הבן איש חי צדיק יסוד עולם, שר בית הזוהר, מסביר לנו שיש תיקון. מה שהזוהר אומר שאין תיקון, זה אם אדם ייקח את זה ככה על הדרך. על הדרך אין לך תיקון. אבל אם תעשה תשובה אמיתית, אתה תהיה בעל תשובה, אתה תהיה אריה. אתה תהיה אריה נשמה. אתה תהיה בעל תשובה אמיתי, ברור למפתח חוכמת התורה, תזכה לחוכמה בינה ודעת, תמשאו אותי קצת לדבר. בן פורת יוסף בלי עין הרע, אני לא ידעתי לדבר על אלף בית, לא גדלתי בית ספר בכלל. לא ידעתי לכתוב, הייתי כותב איזה מכתב, היית צוחק, תופס את הבטן. עין, אי, אי, א', זה הייתי לא יודע לכתוב, אנלפבית, ילד, טמבל, אין דברים כאלו. הייתי מוכר אבטיחים, ידע אומרת לי, תמרי זה, שוקל, אומר לה, נותן לה את, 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 את הקופה, אמר לה, תקחי עודף, תקחי כסף, תחזירי עודף. לא יודע להחזיר עודף. הייתי מוכר אבטיחים בשוק. לא יודע להחזיר עודף. בהבטחה אני אומר לכם, אבל התורה פתי, מחכימה. אדם שהוא פתי, טעם בעל, התורה תעשו אותו מחכימה. תעשו אותו חכם. מה קרה לך, תלמד גמרא, אתה יודע מה זה ללמוד רש"י? תוספות, אתה לומד תוספות כזה קטן, אנחנו יושבים בישיבה, חודש! 4 שורות, חודש! תוספות, לך תלמד את הסוגיה בזבחים, לך תלמד אותה אחר כך בגיטין, לך תלמד אותה בכתובות, תחזור בחזרה לברכות. אוקיינוס,
בוא תזכור שולחן ערוך, סימנים בהלכה, בוא תסביר פשט גמרא, בוא תלמד את הסוגיה, אה? איזה יופי, שאדם מתמיד, יגעת ומצאת, תאמין. אם יגעת ומצאת, תאמין. אתה עמלת, יגעת. שם יודע, שם ידיע, הייתי לומד 15 שעות, 14 שעות ביום, בלי עין הרע בן תורת יוסף. 15 שנים. יושב בבית מדרש, לא מעניין אותי כלום. אני אומר את זה בכוונה כדי שאנשים שידעו שאפשר. אם מנחם הזה שהיה טמבל, יודע קצת לדבר קצת, אז כל שכן שאני למדתי בבית ספר. אני רוצה לעודד אחרים שידעו מאיפה שאני בא מהתחתית. והיו, מה שהיו שמים על השולחן הייתי אוכל, מביאים איזה הזכרה, ככה כמובן את הקשות, הכל בודק שיהיה כמו שצריך, אבל לא אכפת לי מה הייתי אוכל. השם מדי, הייתי יושב מתחת לשולחן בבית מדרש. לא לצאת בחוץ. הייתי יושב בבית מדרש ימים לילות, ימים לילות, ימים לרק, ובן לא יוצא מהבית מדרש. כל יום כותב, לומד, מסכם, גמרות, משנה, הלכה, זוהר, מדרשים. אין, רק ככה אפשר. ואז מה? הקדוש ברוך הוא מפרסם אותך בכל העולם, בלי עין הרע בן פורת יוסף. ומצד הקדושה, לא מהסיטרא אחרא, מצד הקדושה בתורה ויראת שמיים, אתה תדרוש במקסיקו, במיאמי, בלוס אנג'לס, בכל העולם אתה תדרוש. כולם ירצו אותך בכל העולם, למה? אתה איש אמת. אתה דבק באמת, אתה תהיה אמת. אתה תעשה תיקונים, מה, אני לא עשיתי תיקונים? כל התיקונים שאני מדבר איתכם וכו' וכו', גם אם לא עשיתי, עשיתי את התיקון. ולא פעם אחת. יודע בשמיים כמה וכמה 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 פעמים. כי צריך לתקן, רבותיי. לא פעם אחת. צריך לתקן. ועמלת ויגעת, מצאת, תאמין. תדע בסייעתא דשמיא ש... סופו לקיימה מאושר. כך אמר רבי מאיר בעל הנס. כך מבטיחה התורה. באושר של מענות החוכמה, באושר של ברכה, אתה תזכה להשפיע בכל העולם. מי שלומד תורה לשמה, תורתו מגיע לסוף העולם. בסוף העולם, ראה אותי איזה פלוני בירושלים, אומר לי, הרב, ראיתי אותך בסין. אמרתי לו, בסין עוד לא הייתי, צדיק. אומר לי, ויש לי חברים ביפן, כל היום רואים את השיעורים שלך. אמרתי לו, גם ביפן לא הייתי. אבל ברוך השם, והעוף יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגד דבר, כך כתוב בנביא. הדיבורים הולכים מסוף העולם ועד סופו. אתה תשב בירושלים הקטנה הטובה, ומשם ייצאו כל האורות לכל העולם. למה? כי אתה באמת רוצה את בורא עולם. אם אתה באמת רוצה את בורא עולם, בורא עולם ירצה אותך והוא יצליח אותך בהכל. אם את באמת רוצה לחזור בתשובה, תצליחי ואת תנצחי. ואיזה יופי זה לראות בעלת תשובה אמיתית, אה? בלי פשרות. מה אסור אסור, חלה זרה, הכל טוב. איזה כיף זה. בורא עולם לא רוצה, אין לשם נחת מזה, אני רוצה להביא לך, אמרה לי מישהי, הרב, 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 רגע, שנייה, שנייה, שנייה. אין לקדוש ברוך הוא נחת, היא אמרה איזה משהו, אני רוצה להגיד שמישהי לא תחשוב שאני מדבר עליה וכו', כן? אין לשם נחת מזה, אמרתי להן, אמרה לי, מקבלת עליי, בלב הנפש עליו, וואי, זה קשה לי, קבלת, ישר חותכת, בא אליי מישהי אחרי דרשה, אומרת לי, הרב, תברך אותי שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא כמו שאני אוהב את העבירות. איזה צדיקה, כואב לה, שמעת דרשה, התחזקה. אומרת לי, הרב, תברך אותי שאני אוהב את המצוות, את הקדוש ברוך הוא, כמו שאני אוהב את העבירות, את המועדונים, את הבילויים. אני יודעת שזה ריק, זה חושך, אני חוזרת מבילוי, הרב, אני אזרקת על המיטה, אני בוכה לשם. אני יודעת שזה ריק, זה הכל ריק, אין שם כלום, זה דמיונות. אבל היצר הרע בוער, היצר הרע בוער, ריבונו שלנו, תציל אותנו מיצר הרע, מיצר הרע, ממלאך המוות, מהשטן, מהנחש. אמן. אמן. חזק רבי, שבר מה נולי דפרזלה. השתבח שמו לעד. איזה כיף זה להיות בעלת תשובה, בעלת תשובה. איזה שמחה, פנתה אליי בעלת תשובה, התחילה לפקוד, התקשרה, איך שעניתי, רק בכי. כל הגוף צמרמורות, אמרתי, רגע, בבקשה, שמשמור אותך, הכל יהיה בסדר, תגידי לי מה קורבי, למה אתה לא מבין, אתה לא מבין, והיא בוכה ובוכה ובוכה, טוב, חיכיתי עד שהיא תירגע, היא נרגעה, והיא אמרה לי שלא עלינו לא עליכם, מצאו לה איזה בלוטה בצוואר, והרופאים אמרו, רוב ככל הרופאים, כל הבדיקות שהיא עשתה בקיצור מראים על המחלה בר מינן, יש לה עוד יומיים בדיקות שהם, זהו, זה החותם, מה שנקרא, חותמה דמלכה קדישה, זה החותם של המלך. אמרתי לי, הרב, מה שתגיד לי אני אעשה, הרב? מה שתגיד לי אני אעשה? אמרתי לה, את מבטיחה? ואני מבטיח לך גם רפואה, יהיה רפואה וחיים טובים, הכל יהיה בטל מעלייך.
אמרתי לה, תביא את הכל, את כל הבגדים, שורטים, גופיות, כל המזבלה, את כל מה שהחטאת הרבים, כל מה שעשית עם זה, כל מה שלבשת, לא צנוע, תביא את הכל. אמרתי, מה נעשה? אמרתי לה, נשרוף את זה. נשרוף את זה, ואת תגידי את פרשת העקדה. מה את אומרת? היא אומרת לי, מה זה פרשת העקדה? אז אמרתי לה, ויחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם ויאמר אליו, אברהם, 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 קחנה את בנך את יחידך, אישה אין אישה אלא ליופי, אתה יודע מה זה לאישה, לשרוף את הבגדים שלה? כמו לקריב, כמו שאברהם הקריב את הבן שלו. בבחינה המסוימת זה הבחינה של האישה. אמרתי לה, תביא את הכל, תשרפי את זה, תלבשי בצניעות, קבלי על עצמך בגדים צנועים, מבטיח לך. לכי לבדיקות, יהיה ניסים ונפלאות. מי שתלה את השמש, הוא ישלח לך רפואה שלמה. אמת לעמיתה, רבותיי. הלכה, עשתה קודם כל מה שאמרתי לה, שרפה, עשתה כל מה שאמרנו. הלכה לבדיקות אחרי יומיים, אמרו לה, זה גוש שומן קטן. גוש שומן קטן. אני מעיד עליי שמיים וארץ, פה במקום הקדוש הזה, עם שתי ידיים על ספר התורה הקדושה, שזה היה מחלת הסרטן. פרמינן. רק מה בא בשביל הקדוש ברוך הוא? עשית תשובה צדיק. מה הבעיה? נעשה את זה גוש שומן, בוא נחליף. מה הבעיה? אין לו בעיה. אבא טוב, אבא. אבא אוהב אותנו אהבה גדולה. אמרו לה זה גוש שומן אחרי שהרבה רופאים אמרו לה שזה מסתבר, שזה המחלה ברמינן, ותשעים ותשע וכו' וכו', רחמנא ליצלן. רק השם תמיד משאיר איזה פתח קטן, שזה לא יהיה מעל הטבע מה שנקרא, תמיד זה מעל הטבע, רק לעיניים שלנו ולהבנת שלנו, זה בתוך הטבע. השם עשה איזה גוש שומן, אז עדיין היא... השאיר לה מקום להסתפק, מה שנקרא. גוש שומן. אז אולי גם לפני שהיא שרפה זה היה גוש שומן. אולי. אבל אין לי ספק. ורופאים אמרו לה שזה המחלה, רק צריכים לעשות בדיקה של 100. 99, ככה. 100 זה בעוד יומיים. השאיר לה פתח לשרוף את הבגדים, לחזור בתשובה. השאיר לה את הנקודה. את הנקודה האלוקית. נקודה. זה היוד, שם הוויה ברוך הוא. שמנה הושתת כל העולם. כן, צדיק. אמת, איזה שאלה יפה, שאלה יפה, חזק וברוך. הרב, גם צדיקים חולים במחלות קשות, ולא רק מחלות קשות, גם לפעמים שומעים על כל מיני אסונות, דברים מאוד מאוד קשים. הזוהר הקדוש אומר, דודי ירד לגנו לראות בגנים וללקוט שושנים. תראו איזה זוהר, מדהים. דודי יורד לגנו, דודי זה הקדוש ברוך הוא, יורד לגנו, זה ארץ ישראל. לראות בגנים וללקוט שושנים. שושנה זה הצדיק. הזוהר הקדוש אומר שהשושנה זה הצדיק. לפעמים השאה היא כל כך גבוהה שצריך צדיק לקחת כנגד שהוא שקול כנגד אלפים מישראל. שאם זה לא יהיה הבבא אלעזר, זה יהיה 200, 300 אלף, 400 אלף, אם לא חצי מיליון. ואם לא מיליון, ואם לא שני מיליון. אז בבא אלעזר מחבר בגדולה שלו ובצער על מיליון, שתי מיליון, שלוש, ארבע מיליון יהודים. וכמו שראינו את זה בחוש, במנהרות, איך פתאום עלו עליהם, על המנהרות, שוב מה זה יישובים של 15 אלף, 20 אלף איש, מנהרות של המחבלים בעזה, הם יוצאים בתוך היישוב הזה, אתה מבין מה קורה? מישהו מבין 20 אלף איש? עכשיו נכנסים לתוך היישוב הזה 50 מחבלים, חמושים, 50 מחבלים, אתה מבין מה קורה? כיתות, כיתות, בתי ספר, כיתות, כולם, כולם קושרים אותם, כולם לא עלינו, לא עליכם, ויכולים לקופף את כל המדינה. ואיך הקדוש ברוך הוא מסכל את כל הפיגועים, את כל מה שקורה סביבנו. קוראים מסביבנו דברים אדירים, שאנחנו לא מבינים בכלל איך, עילת העילות וסיבת הסיבות, והקדוש ברוך הוא עושה לנו קריאת ים סוף, ניסים ונפלאות. רק צריך לראות את הדברים. אז דודי ירד לגנו לראות בגנים ולקרות שושנים, שהקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיק במקום. וכשאין צדיקים, כשמתים הרבה צדיקים, חז ושלום, אז הזוהר אומר, מתחילים למות ילדים. לא עלינו, לא עליכם. כי תינוק הוא צדיק, תינוק של בית רבן, שקיבלנו את התורה בהר סיני, אז הקדוש ברוך הוא אמר, תביאו לי ערבים, אני אתן לכם את התורה. אז אמרו לו משה רבנו, אמר להם לא, האבות לא, האימהות לא, יוסף הצדיק לא, כל הצדיקים, כל מי שהיה בדורות, אמר להם לא. אמרו לו, הילדים, תינוקות של בית רבן יהיו ערבים. אמר הקדוש ברוך הוא, כן. לא תקיימו את התורה, אני אקח את הילדים. תורה שניתנה ב-40 יום בהר סיני, יצירת הבלד של ה-40 יום. אמר הקדוש ברוך הוא, התורה שלי בידיים שלכם, והנשמות שלכם, הילדים בידיים שלי. תשמרו על שלי, אני אשמור על שלכם. תראה מה אומרת התורה הקדושה.
לכן הילדים הם ערבים, וחז ושלום שומעים על איזה ילד שנפטר, זה צדיק, שתבינו, זה נספה באבון העם, זה צדיק חז ושלום. לכן צריך מאוד מאוד להתחזק. כן, הרבנית. אז כל הילדים שנמצאים בשניידר זה כאילו... כל הילדים שנמצאים בשניידר, אני מבין שזה בית חולים במצב קשה. בר מינן, שחולים במחלה חז ושלום, כל זה גזרות קשות ורעות. כי הילד... של העם, של הכלל, של הבית, קודם כל של הבית. קודם כל זה א', למה דווקא בבית של פלוני לא עלינו לא עליכם? האמא ואבא צריכים לעשות חשבון נפש. את לא מתארת לעצמך כמה כאלו. הנה לפני לערך חודש ימים לערך. הייתי בבית החולים, באחד הבית החולים, נראה לי זה היה בלינסון, ואבא אמר לי שהילדה חולה במצב מאוד קשה. והפלא שהרופאים לא יודעים מה זה. ועשו לה סיטי וצילומים והכל, כל מה שהכניסו את כולה בתוך מכשיר, לא יודעים, תינוקת, ילדה בת 3 שבועות, חודש. לא יודעים מה זה. לקחתי אותו הצידה, אמת, הנה, בית כנסת הקדושה הזאת, אמת הדברים. לקחתי את אבא הצידה, אמרתי לו, רבי, תענה לי את האמת. היית עם גויה? התחיל לבכות, הדמעות זולגות. אומר לי, הרב, עם גויות, לא עם גויה. אני הרבה בחוץ לארץ, הרב. אני בעסקים, העסקים שלי זה חול. אני תמיד נכשל עם גויות, הרב. אמת, אבל תדעי לך שבשורש היא שואלת שאלה כזאת שידעו. אז אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מעניש את ההורים בילדים, אמת, משלם אבון אבות הלחק ביניהם. תראי מה הפסוק אומר, משלם אבון אבות הלחק ביניהם. עכשיו הילד גם השם בשורש, הילד הוא גם יש לו מגלגול שעבר. זאת אומרת למה ילד ממזר? אישה נשואה בגדה בבעלה והתעברה. עכשיו היא מעוברת, יש לה תינוק בבטן, הילד הזה ממזר. מה עשה הילד הזה שהוא ממזר? הרי את יודעת שהוא יקום והוא ילך בעזרת השם ירצה לפתוח תיק ברבנות, לא ייתנו לו להתחתן. יגידו לו, ממזר אתה לא יכול להתחתן. אסור לחתן ממזרים. אז הוא יגיד, מה אני אשם? מה אני עשיתי? אז מה הוא אשם? אתה יודע מה אומר הזוהר הקדוש, פרשת דמשפטים? דרזה דגלגולה, זה סוד, אומר רבי שמעון בר יוחאי. דרזה דגלגולה, זה סוד הגלגול. למה הוא בממזר? כי הוא גרב, הוא בעל אשת איש בגלגול שעבר, והביא ילד ממזר לעולם. עכשיו הוא בא בתור ממזר. ולכן כל הדברים שקורים, הכל הכל, אף על פי שילדים, בשורש נשמתם, הם התחייבו בדין. הם נכשלו בעבירה הזאת. למה הוא בר הזה דווקא אותו רצחו? למה הפלה? כי הוא רצח בגלגול שעבר. אל דעתפת, עטפוך. על שרצחת, רצחוך. וסוף מרצייך, ירצחון. מידה כנגד, מידה לא בטלה. היום ראינו את זה במשנה, בפרשת סוטה, שאישה באה, אישה שבעלה חושד בה, והביא אותה לכהן, אז הוא פורע לה את הראש, והוא קורע לה את החולצה, וכו' וכו', והיא נענשת מהירך לבטן. מה שהיא עשתה, כמו שהיא קישתה את עצמה לדבר עבירה, אז עכשיו כנגד זה. מחייר אותה, והיא נהנשת במה שהיא חשפה, את הירך, את הבטן, וככה היא מתה, לא עלינו לא עליכם. לפי הסדר שהיא גרמה לחטוא, ככה גם נפרעים ממנה. מידה כנגד מידה, לא עלינו לא עליכם. לכן באמת כן, כן, והוא אחו מחפר אבון, לכן הורים צריכים מאוד להיזהר, שלא להיקשל בעבירות, כדי לא להביא על הילדים צרות ואסונות. ואז באמת הלכתי איתו הצידה, והוא התוודע לי ובכה ואמר לי, כן, הרב גויות. הרב, אני עובד בחוץ לארץ, מייבא בדים וכל מיני עניינים וכולי. אני עובד בחול, התחיל לפקוט, אמרתי לו, בוא נעשה תיקון לגויה, ואתה מקבל לרפואת הילדה. גם לעשות תיקון לאבון גויה, וגם אתה מקבל לעצמך תשובה, לא הולכתי יותר עם גויות. אומר הרב, לרפואת הילדה, אני מקבל עליי פה לידך ולפני בורא עולם, מבטיח בנדר שאני לא אלך עם גויה יותר. ואני עושה תיקון. כמה ימים הילדה יצא? שמעת מה אמרתי הרבנית? הוא קיבל על עצמו. בארבע עיניים הוא אומר לי, הרב, קבל עליי בנדר, לעשות תיקון לגויה, ומקבל עליי שאם אני יוצא לחול, אני לא אלך עם גויות. קיבל על עצמו תשובה, לרפואת הילדה. כמה ימים, רופאים לא ידעו מה יש לה, תראי מה רבו מעשיך אדוני. כולם בחוכמה עשית, זה פלא פלאות. איך בורא עולם הביא על הילדה דבר שאפילו הרופאים לא יודעים מה זה. איך שהוא קיבל תשובה, 3 ימים אחרי הם יצאו בחוץ. הילדה זה שבועיים בבית חולים.
הוא קיבל תשובה איתי במסדרון, עשה את התיקון, הוציא כסף, ספר כמה אלפים, שם לי ביד, אמר לי הרב, זה התיקון לאבון גויה. קבל עליי בנדר, לא הולכת עם גויות, למחרת היה לו תענית לילה ויום כמו עם הכיפורים, ספר תהילים, עשה את החלק שלו, שלושה ימים הילדה בחוץ. אין לה כלום, לא היה לה שום דבר. רק מה? איך הוא היה נוגע בו בורא עולם? והוא אמר לי בפתיח כזה, שהתחיל לדבר איתי, הוא אמר לי, תדע לך שהייתי עושה הכל, הייתי מוכן הכל שזה יבוא עליו, ולא יבוא על הילדה. אמרתי לו, זה בדיוק מי שאמר, והעולם יודע שאם זה היה בא עליך, לא היית עושה תשובה. הוא יודע, בעל הנפשות יודע איך לגעת בנו. כל אחד, איפה שכואב לו ואיפה שנוהג, איפה שקדוש ברוך הוא נוגע לו, שם כואב לו הכי הרבה בעולם. לכן השם יודע איך לקרב אותנו, איך להביא אותנו אליו. לכן רבותיי, צריך לעשות תיקונים. עכשיו תבינו משהו. והיה ואדם לא עשה תיקונים. ישבה אישה, שמע את כל הדרשה, חזק ברוך הרב, ויפה, מחזק, תודה רבה. בסדר? נגמר, היא לא עשתה תיקון. נפטרה מן העולם. מה קורה לה? הלוואי עושים לה. ראית מישהי שעושה למישהי שהיא נפטרה? לא, כשמישהו מת לא עושים לו בעצם תיקון משהו ש... הלוואי הרבנית זה זכות. מי עושה? מי ילך עכשיו ייתן $1,000 לאבא שלו לעשות לו תיקון? הלוואי. אבא נפטר עליו השלום, הוא יקנה כמה סידורים, יעשה והוא יכול מכפר עוון. מבטיח לך, הייתי בראשון לציון. אבא השאיר מיליונים, מיליונים, זאת אומרת מיליונים זה 50-60 מיליון. ככה, רק מזומן, מפעלים של אלומיניום וזכוכית וכל מיני שיר לילדים, אמרתי להם, בואו נעשה לה בספר תורה, אני אכתוב לו ספר תורה, לילוי נשמתו, יהיה לכם זכות גדולה. אמרו לי, הרב, תסתכל, הסתכלתי על השולחן שם, יראו לי כמה סידורים, כמה חומשים, אמרו, קנינו לו ספרים, משפיק. זהו, קנו לו ב-500-600 שקל, זה היה יפה, כפפה. תודה לשם, אבא כזה טמבל טיפש. שלא הלך לעשות לעצמו כולל, הוא לשים 2-3 מיליון, לפתוח איזה כולל על השם שלו, ילמדו אברכים, יעשה איזה בית כנסת, יתפללו, זה לעילוי נשמתי. כל מה שאדם משאיר לילדים שלו, שידע שהם לא יעשו בשבילו כלום. ואם הם יעשו, תדעו לכם, זה יהיה כמו כוסות רוח למת. גם הם עושים חפיף כזה, בקטנה. וזה נדיר, לפעמים אני נתקל גם בזה, שבאמת ילדים מסורים ועושים עד וכו' וכו'. עד אלו ידע. אבל זה נדיר. לכן אבא, יש לך כסף? אל תהיה טיפש. אדם, השם חנן אותו. בוא לרב מנחם, אנוכי עבדכם, תבוא אליי, נבנה עוד קומה. על הישיבה שלי צריך עוד קומה. הרבה תלמידים מתקשרים אליי מכל הארץ, הרב, אני יכול לבוא לישיבה, אני אומר לו, לאן? תשאל לי על הראש. איפה צדיק? אהבה גדולה. אני מדלג מעליהם. המזרונים ברצפה, אין מקום בישיבה. אין מקום. אז בוא תפתח עוד קומה עליך. זה יהיה קומה להצלחתו, לישועתו, לעולם. לא ימחר לעולם, יעמוד לעולם, לישיבה, לתלמוד תורה, צדר ככה איזה קומה, עוד קומה, ככה עם ספרים, עם סטנדרים, חדרים, נעשה עוד קומה להצלחתך, 2 מיליון. קום לשיר לילדים 52 מיליון, תשאיר להם 50 מיליון, אם אתה כזה טמבל, בסדר? אני הייתי עושה הפוך, נשאיר להם 2 מיליון, אולי אפילו גם את זה לא. מבטיח לכם, כתוב, אפי מאיר בעל הנס אומר, לא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. לא ראיתי צדיק נעזב, אבא צדיק, וזרעו מבקש לחם. זאת אומרת, או שתפרש את זה ככה, לא ראיתי צדיק נעזב, הוא הצדיק עצמו. לא יהיה נעזב וזרעו מבקש לחם, לעולם. כי אם הזרע שלו יהיה צדיק, אז לעולם לא יחסר להם כלום. מה, אבא שלי השאיר לי משהו? אבא שלי נפטר, אני הייתי צריך ללכת לעשות הלוואה 20,000, עוד להשים כדי לסדר את המצבה וכל מיני דברים. עליו השלום, שום דבר. ומה, והקדוש ברוך הוא לא חנן אותי ונתן לי? ברוך השם, חנן ונתן בן פורת יוסף, בלי עין הרע על כולנו, נזכה להגדיל תורה ולהדירה לעולם, אמן. למה? כי אם אתה תהיה צדיק, אל תדאג, בורא עולם ידאג לזרע שלך. אבי ואמי יעזבוני, ואדוני יאספני. הקדוש ברוך הוא לא יחסיר ממני לא דבר ולא חצי דבר. לכן אדם לא יהיה טיפש, מי שהשם חנן אותו, בחיי חיותו יעשה. בחיים שלו יעשה. אבל הרב עובדיה עליו השלום אמר פעם, הביא איזה מעשה אמיתי, על איזה אחד שהשאיר איזה 300-400 מיליון דולר. 300-400 מיליון דולר, איזה חצי מיליארד. סיפור אמיתי, מעשה אמיתי. והוא השאיר את זה, אמר לו הרב עובדיה, אמר לו, תעשה עכשיו בחייך. תבנה עכשיו, תעשה תרים ישיבות, כוללים, תבוא. מה, לשים 50 מיליון דולר, אתה יודע מה אתה בונה? יש לך עכשיו 300-400 מיליון דולר, חצי מיליארד דולר. בוא תרים ב-50 מיליון דולר, לישיבות, לכוללים וכולי. אמר לו, לא, כשאני אפטר הרב,
מבטיח לך שכל הממון שלי אני כותב אותו לתורה הקדושה. כשהוא נפטר, באו הכמרים וטענו שהוא השאיר את כל הכסף הזה לכנסיות. מעשה אמיתי, רבותיי, אמיתי, אמת. הרב עובדיה בכה, בכה הרב עובדיה, מרן עליו השלום. מה הוא כתב בחוזה? שכל הממון והרכוש שלו לביבלה. מה זה ביבלה? באנגלית ביבלה זה תורה. איזה תורה? הנצרות, הקתולי, או היהודי והתורה הקדושה? איזה? לסית רח על עבודה זרה? הוא לא פרט. והכמרים, הנוצרים נלחמו וניצחו במשפט. שמלך יודע אמת המעשה. הרב עובדיה בכה, כל גדולי, הרב אלישיב בכה, הם כולם דנו על זה. הרב עובדיה, הרב אלישיב, מה לעשות להציל את הממון שלו? ואז יצא הרב עובדיה ודפק על הסטנדר ואמר, מי שלא יעשה בחייו, גם במותו לא יעשו לו. איי, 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 איי. 400 מיליון דולר לכנסיות, שיעשו צלבים יותר יפים, שישתחוו לעבודה זרה, יהודים אם אין כנסיות בארצות הברית. עוד כנסיות, לקשט את הבתי עבודה זרה, מישהו מבין מה זה? חן אדם טיפש, מטופש, יש לך כסף, השם חנן אותך. בסדר לילדים, כל אחד תן לו, הילדים, הילדים. הילדים האלה ישרפו אותך בגיהנם, הילדים האלה. מי אמר הילדים האלה, והוא רחום מכפר עוון? מי שלא זכה לילדים, אני אומר, שומרי תורה ומצוות, מה הם יעשו לו? ילדים, הבן שלי, הבן שלך יאנוס אותך לעולם הבא, אח שלי היקר. הבן שלי, מה זה הבן שלי נשמה? אם אין אני לי מי לי, ואם לא עכשיו ומתי? שם חנן אותך תעשה, כל זמן שאתה חי, תעשה עכשיו, אל תסמוך על הילדים. מי שהשם לא חנן אותו, חזק וברוך, אבל מי שהשם חנן אותו, יכול לעזור, יכול להרים בית מדרש, על השם שלו, תעשה את זה בחייך היותך, יעמוד לך לעולם, תיפטר מן העולם, חזק וברוך. אדם הולך אל בית עולמו, אתה תלך למה שהכנת בעולם הזה. ואם יושבים כוללים, יושבים מבריחים ולומדים בבית מדרש שאתה בנית, אתה עשית, אתה תרמת, אז אתה מבין כבר שהרגע נדל פתוחים לפניך. את החנינות שהקדוש ברוך הוא ייתן לאדם, מי שיעשה לכבוד בו עולם, בעולם החשוך הזה. אבל יש הרבה יצר הרע שמונע את זה. וגם כסף שהוא לא טהור, באים הרבה כספים שזה לא, זה בא מהקיצות, מגזל, מכל מיני דברים. לכן משמיים גם מסובבים שזה לא יגיע לאן שצריך להגיע. אין בזה ברכה. אבל אם יהיה לזה ברכה, זה יגיע, זה יבנה אימפריה, עולם ובלו. בעזרת השם יתברך. ואם בן אדם אבל שהוא לא שומר תורה ומצוות ותורם לבית כנסת? אדם לא שומר תורה ומצוות והוא תורם לבית כנסת, יהיה לו שכר גדול בשמיים, וכשבבית כנסת הזאת יתפללו, יוציאו ספר תורה ויגידו קדישים, זה יעמוד לו לעילוי נשמתו, זה יפתה אותו, זה יוציא אותו. לאט לאט הוא יתאפס. הוא פטור מלשמור שבת? לא, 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 אמרתי לאט לאט הוא יתאפס. הכוונה שהוא לא נפטר מהדין. אבל זה יעזור לו מאוד מאוד בשמיים, מאוד. זה יעזור לו, בטח, אין דבר כזה, אין דבר, שימו לב, גם בעניין התיקונים, קשה להם מישהי, אמרה לי הרב, אז זה בסדר, אני לא צריכה להתענות, אני יכולה לשלוח לך $1,000? אני לא חמודה, לא. חייבת גם להתענות. את לא תתפטרי $1,000. היא אומרת לי, אז התענית באמת חשובה. אמרתי לה, מה זה חשובה? לא פחות מהצדקה. כי מה זה $1,000? אתם יודעים איך זה הולך? איך הולך העניין הזה? נגיד, אדם בעל אשת איש. בסדר? נכשל עם אשת איש. כתוב בזוהר הקדוש שהוא צריך להתענות בעץ חיים לרבנו ארי. שהוא צריך להתענות 325 תעניות. כל השנה הוא צריך להתענות. אדם לא יכול להתענות כל כך הרבה תעניות. 325 תעניות, זה הרבה, אדם יכול למות. אם הוא יתענה כל יום. אז מה הוא עושה? כל יום שהוא אמור להתענות, הוא נותן כנגד אותו יום 18 שקלים. אז אם תעשה עכשיו 325 כפול 18, כך פסק מרן עובדיה, אוכל של העני. אני אוכל ביום 9 שקל בבוקר, 9 שקל בלילה, ובזה את פודה את זה. אישה נשואה שנכשלה, או גבר שהלך עם אישה נשואה. שניהם צריכים את התיקון הזה. זה לא משנה, בין איש בין אישה, שניהם נחרטים מעץ החיים, שניהם צריכים לקשור אותם חזרה לעץ החיים. התיקון קושר את הנשמה בחזרה לעץ החיים. אז אם לא עשו את זה, הנשמה נחרטה, והוא עכשיו למטה למטה, רחמנא ליצלן. ואז איסורים וצרות ועיכובים ובעיות וכולי. למה? כי למעלה הוא נחרט. ולמעלה זה השורש, אתה פה זה רק ניצוץ, אתה עלה קטן שנשר מהעץ. אבל העיקר זה למעלה, ואם העיקר נחרט, אז ממילא למטה אתה צחק סטנגה נשמה. אתה מבין? יעזור כלום מה שלא תפרפר ותנסה ותלך לעבוד, תפתח עסק. אני אומר לאנשים שפותחים עסקים,
אל תלך לפתוח את זה. כמה אתה משקיע? אומר לי 300,000. אמרתי לו, לך תקן קודם, תחתוך מה-300,000 אשת איש, כי אתה לא תצליח. 300,000, יהיה לך 300,000 מינוס בעסק. אתה לא תצליח, אתה תפתח 10 עסקים ימותו לך. יזכור טוב מה אני אומר לך. וזה אמת, רבותיי. אתם לא יודעים כמה אנשים מתייעצים איתי. דבר ראשון, בוא תתקן. יש לך אשת איש שאומר לי כן. גויה כן, הפלה לא, נידה כן, זר על בטלה כן. 4 עבירות האלה, תקן אותם, לך תפתח את העסק. עכשיו אתה תצליח. תפתח את העסק. כמו שאתה משקיע על מרות וריצוף ומנורות ופלזמות ועניינים וכו', תשקיע בשורש את ההצלחה האמיתית. אבל זה לא כולם ככה, כבוד הרב. בבקשה, רבנית. לא כולם יש להם ובאמת מבזבזים ועושים. אז 20 שקל. חיים את החיים, אז 20 שקל אמרנו, הרבנית. לא, לא מדברת ספציפית כאילו על ה... לא, נגיד לאלו שן, את מציירת מישהו שן. מישהו שן. איך הוא יבדה את התענית, לא? זה מה שאת שואלת? לא רק על התענית. אז מה? אני מדברת בכללי, אתה אומר כאילו... האיסורים בגלל האבונות. האיסורים מהחיים, אתה קורא לזה יצר הרע, אבל אנשים כאילו מתמודדים בתכלס עם החיים. מה זה החיים הרבנית? את יודעת מה זה החיים אומר הזוהר? מעץ החיים. אנחנו בבוקר, לטפל בילדים. כן, אבל איך זה שיהיה סייעתא דשמיא? שיהיה לך שמירה לילדים שהילד לא יידרס, שאת יוצאת בבוקר לעבוד שלא תקבלי טלפון שהילד חס ושלום וכו'. מה זה זה? זה סייעתא דשמיא, נשמה. ואם את אחוזה בעץ החיים, שאת ברוך השם תובלת במקווה, ויהיה בעזרת השם שבת, ואני אשתדל בכיסוי וכו' וכו', מה שאישה צריכה לעשות, אז בורא עולם אומר, את תעשי את החלק שלך, אני את החלק שלי. אז אם את יודעת שיש לך בידיים דברים שאת צריכה לתקן, תתקני אותם, שלא יהיה לך הפתעות. כי אם אדם לא יתקן, יהיו לו הפתעות. ואמר לי מישהו במיאמי, קוראים לו נועם, אני לא אשכח את זה לעולם. אומר לי הרב, אז לפי שיטתך, אמרתי לו, לא שיטתי, זה הזוהר הקדוש, מי שלא עושה תיקונים הוא בצפה פגיעה, אמרתי לו, אמת. זה אמת. ולכן שומעים, שמעת למי מצאו את המחלה? שמעת מי שעשה תאונה? שמעת מי שנכנס? שמע בצוהר איזה מאסר? שמעת ושמעת ושמעת? מאיפה זה צץ כל זה החישגד הזה, הלוטו הזה? מאיפה זה צץ? בגלל שהוא לא תיקן. אז עכשיו יש לו איזה זכות שעומדת לו כרגע. למה הוא לא מקבל את הפצצה? למה הוא לא קיבל אותה שנה שעברה? למה השנה? כי הוא לא תיקן והייתה לו איזה זכות בידיים שעמדה לו, וזה משך ומשך ומשך, ועד שזה לא עמד, נגמר, זה הוא אכל את הזכות הזאת. ועכשיו הוא יכול לקבל את המחלה, לא עלינו, לא עליכם. כי הוא עשה כל מיני צדקות וכו'. לכן רבותיי, צריך לדעת. איך עשה לי מישהו? אומר, לייסטר, לייסטר. דפק על השולחן. אמרתי לו, דפוק על השכל, צדיק. הזוהר הקדוש מלמד אותנו. ואתם יודעים על מי, על מה הכי כואב לי? על כל מיני רבנים, אני לא אומר שמות, על כל מיני רבנים, שאדם בא אליו, אשתו לא טובלת במקווה, הוא לא שומר שבת, הוא אומר לו, הרב, הוא מרגיש חרדות. מה הרב אומר לו? קח איזה שתי דליים, שים אותם מדרך למזוזה, תקרא את הפסוק הזה, את הפסוק הזה, שים מלח על הראש, תן לי אשתך שתי סתירות, וקיצור, תהיה טמבל, ותישאר אותו דבר. זה עצוב מאוד. זה לא יעזור, ולא ה-180 ולא ה-300 שלך. אנשים מתקשרים אליי לתיקון הזה, עכשיו שיהיה מחר בכותל. אומר לי, הרב, אני רוצה לשלוח 300 שקל. אמרתי לו, אל תשלח 300 שקל, זה לא תיקון של לעשות צדקה, זה לא זה נשמה. זה תיקוני אבונות. מחר 60 אברכים יושבים ועושים תיקוני גויה, נידה, זר על בטלה, אשת איש, הפלה, משכב זכור, חילולי שבת, תיקון לרפואה. זה לא משהו, אתה לא עושה איתי צדקה, לא זה. אתה בא לעשות עם עצמך צדקה, צדיק. אני את הכסף שלך לוקח, אתה תראה את זה בעיניים שלך מצולם. לא אוהב לעשות דברים מאחורי הגב, עשיתי להתקשר אליך, חילקתי את הכסף שלך, לא. אני מצלם, כמעט כל הדברים שאני עושה, אני מצלם אותם. ככה אף אחד לא יכול לבוא לעולם בטרוניה. אתה תראה בעיניים שלך מה שאתה עושה. לוקח את כל הממון, מחר אני מחלק 36-40 אלף שקל לאברכים. בעזרת השם יתברך. לוקח את כל הכסף הזה, מצולם חי בלייב, ועובר אברך אברך ונותן 600, 600, 600, 60 ומשהו אברכים, תעשה חשבון, צבע חשב, השתבח הבורא. מאיפה הכסף הזה? זה כל הכסף של אנשים שנתנו. אז אם אדם לא יעשה את התיקונים, הוא יישאר תקוע. א', הוא יישאר תקוע. תקוע. מה זה תקוע? בלי אישה. עדיין. למה? כי יש לו אבון הפלה. ההפלה מקטרג עליו שלא יהיה לו אישה, שלא יהיה לילדים. אז הוא יישאר תקוע בעניין הזה, או שהוא יישאר תקוע בעניין של פרנסה, כי הוא רגיל לפגום ברית. ואדם שפוגם את הברית, הוא מביא על עצמו עוני קשה ביותר. אישה שלא הולכת בצניעות מביאה על עצמה עוני. אז אין ברכה בפרנסה, חס ושלום. לכן כל הדברים הללו, אם אדם לא יעשה אותם, הוא יישאר תקוע.
ואם אדם לא מתקן, הוא גם יכול, ואם הכל זורם, הוא גם יכול לקבל מכה. כי עדיין ההפלה הנשמה הזאת מרחפת, היא לא הולכת לאף מקום. ועברו 20 שנה, איך אמרה לי האם מקרמיאל? אמרתי לה, היא בוכה לי בטלפון בת 38, נראה טוב, באמת לי הרב השם חנן אותי להכל ואין לי כלום. חס ושלום. אמרתי לי הרב, מה זה? והיא בוכה בטלפון. אמרתי לה, מכילה, הייתי עם גוי? התחילה לבכות. אמרתי לי הרב, דיברתי עם הרבה רבנים, אף אחד לא אמר לי את היציאה הזאת. מאיפה אתה יודע? אמרתי לה, אני לא יודע, אני שואל, אני לא רואה ברוך הקודש. אני שואל אותך שאלה, תגידי לי אמיתי. אמרה לי כן, התחילה לבכות. אמרתי לי הרב, אבל זה היה לפני 19 שנה בשקם, הייתי חיילת. בת 38-39. שהיא הייתה חיילת בת 19, 20 שנה אחורה. והיא נכשלה עם דרוזי. קוראים לו יוסי, וזה יוסף. היא הייתה איתו כמעט שנה בקשר, עד שאומר לה, בואי נראה את ההורים, אני רוצה להכיר לך את ההורים, הוא נוסע לירקה. לירקה? לאן אתה נוסע? אמר לה, לירקה, מה יש בירקה? גבשים, סוסים, מה יש בירקה? אמר לה, ההורים שלי בירקה, עם העזים והגבשים והסוסים. קיבלה כפה של החיים של הפצצות. בסדר, התחילה לבכות לשם, חזק וברוך זה עבר. מאז היא תקועה, אין זוגיות, היא מכירה חודש וחצי טק נופל, נראה טוב, שם חנן אותה בן פורת יוסף. מתחילה עבודה, חודש וחצי חודשיים, בום נופל. הכבד התחיל לעשות לה בעיות, כואב לה, התקשרה לרב, ראתה דרשה. הרב, אני רוצה לעשות, רוצה להבין מה קורה עם החיים שלי. שאלתי אותה לגוי, נזכרה אחורה, אמרה לי כן. עשינו את התיקון. גלוי וידוע לפני בורא עולם, עשינו את התיקון, הכל נפתח לה. מה אתם אומרים? איזה דבר, אה? בן איש חי מפורש, בבא סאלי מפורש, הרב כדורי מפורש, כולם כותבים פה אחד, וכל דבר שהגיע לבבא סאלי, זה היה על דרך הבן איש חי הקדוש. רבנו יוסף חיים, איש האלוקים, זה התיקונים, לשון חכמים. אין לאן לברוח, אין לאן ללכת לעולם, אתה מפרפר במקום, אנשים עם עגלות בארצות הברית. מה שתשים שם, זבל, מחילה מכבודכם. כבוד המקום אתה תמכור. זבל אתה תמכור שם, עגלות בארצות הברית. מה שתשים מזה, כל כך הרבה אנשים עוברים שם. מה שתשים שם, תמכרי ואתה צליחי. בן אדם ביום אחד חושך, הכל חושך. הוא לא מוכר עם כל העגלות, והוא לא מוכר, והוא בהפסדים, ולא יודע מה, הוא ראה את השיעור, התקשר אליי. אומר לו, מה עשית צדיק? מתחיל לעבור אותו על העבירות, שתי הפלות, שתי גויות ואשת איש. הלך עשה הלוואה, הלוואה. כמו שעושים הלוואה להשקיע. משקיע נצח, עכשיו בכיסא הכבוד. מאמינה בתורה? מאמינה בעץ החיים? הלך עשה הלוואה. לא עשה 20 שקל כל חודש. אמר לי הרב, מה עד שיתגמר התיקון? ואם זה עד שזה, וימשך, מתי נראה ישועה? לא רוצה. רוצה לעשות הלוואה. אני אלך יעשה הלוואה, אני מאמין בתורה הקדושה. אני משקיע בבורא עולם בתורה. אמרתי לו, אשריך. הכל נפתח. הייתי בדרשה באור יהודה. משהו מדהים, בא אל היהודי, הקר יש לו קליניקה לרפואת שיניים. רפואת שיניים, אומר לי, הרב, קניתי בית פנטאוז מזומן, בלי משכנתה. מזומן, אתה יודע מה קורה לי בקליניקה, הרב? איך הם עובדים ואיזה שפע, הרב, כל יום הייתי עושה עשרות אלפים, כל יום. אומר לי, הרב, אם זה ממשיך ככה, היה ממשיך ככה, אני הייתי מיליארדר. פתאום, הכל נעצר. פתאום הכל נעצר. הקליניקה, כאילו מישהו כתב במקום קליניקה, כתבו לו על זה סדלר נעליים. אף אחד לא נכנס, משהו מדהים. אומר לי, מה זה? קליניקה, עשה שם מיליונים. קנה בית מזומן. פתאום חושך, אף אחד לא נכנס. מה התברר? שהוא התחיל ללכת עם גויות. אה? טוב, פנג'י, יש חבילות. אפשר לנסוע שם לספרד קצת. התחיל עם הגויות, נהיה לו חושך. וזה זכות, יש כאלה לוקחים גויות, נהיה להם אור. אור! יש אנשים, אני יודע בוודאות, שהתחילו ללכת עם גויות, הנחש נותן להם מזומן בזמן. הכל טוב, הם מצליחים. אבל מה למדנו? מעץ המוות, מילנה דמותה. מהמוות, מהחושך. הם אוכלים את העולם הבא שלהם, והציצו כל פעלי אבן. להישמדם הדעד, להשמיד אותם בעולם שנקרא הדעד. ואת הדרשה הזאת צריך לפרסם בכל העולם. אפשר ללטף אתכם, יכלתי לדבר איתכם ים דיבורים. על הבריאה כמה יפה, על הים שהשם ברא לכבודכם, ועל היצירה של הגוף, אם צריך איזה אלוקה, כמה צריך להתחזק, וכמה יכולנו לדבר על הפרנסה, ולדבר על הבריאות, ולדבר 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 על ים, מה להגיד לכם.
אבל לחתוך את הדברים ולשמוע אותם אחד לאחד, למה אתה חסום בחיים? בתכלס. בתכלס, לא בדמיונות. תראה לי את הסרטוטים בידיים שלך ותראה לי את הפנים שלך, תסתכל עליי, אני רואה על המצח שלך. כל זה חרטה, הכל חרטה. כל זה חרטה, תזכרו מה אני אומר לכם, כל זה מעשה כשפים. כל זה שטויות והבלים. הבן איש חי כותב, אחרון אחרונים, אתם יודעים מי זה היה? שיודע את חוכמת הפרצוף וסרטוט היד? זה הרב כדורי. אחרון אחרונים זה הרב כדורי שהיה בקי בזה. שאתה בא ונותן לך את זה על מגש של זהב. בקי. נפטר הרב כדורי, חזק וברוך. השאר זה ניחושים, קרוב ל... אתה יכול ללמוד, זה ככה, גבות אבות, אף קטן, אוזניים, זה שפיציות, אף יותר גדול, לחיים, זה סנטר. אפשר לקבל פחות או יותר. לכן הייתי אצל הרב, הוא באמת, הוא נגע, אבל תדעת, הוא אמר כמה דברים נכונים. מה אני אעשה הרב? יש את הבא חבור, איזה כף עלוי. יש את הבא חבור, לך תשמעי שבת, יא תולעת, לך תלכי בצדיות, יא תולעת. תתבלי במקווה, תחנכי את הילדים שלך בתלמודי תורה. וסית התורה, אוהבים סגולות, אה? אמרו לי על איזה רב, מישהו בא אליו, אמר לו הרב, נכשלתי עם גויה. מה הרב עשה? את יודעת מה הרב עשה? שמרחם הוציא מלח עווה. מלח עווה בסגית, עשה לו מעל הראש. אבל איתך יפתך את מורתך, כפורתך, המלח הזה יהיה, ילך לגיהנם, ואתה תלך לכף הקלע. כן? זרק את המלח, אמר לו, עכשיו אתה לא צריך כלום. לך הביתה, פתח את הברז, תעשה זה, תגיד את הפצוק הזה, הפצוק הזה. מה אתה חושב שהרב הזה, מה הוא? הרב ישלה אותו, עכשיו זה לא רק אותו, זה הרבה מאוד שבאים לרב הזה. והרב משלה אותם שבמלח מעל הראש, יש לו תיקון לאבון גויה. לא רוצה להגיד דברים על הרב הזה. והוא רחום יחפר אבון, מסכן הרב. כי כל אלה שהולכים הביתה הם חושבים שעכשיו זהו מתוקנים מאבון גויה. הרב תיקן אותו עם המלח. עזוב שהוא סתם טמבל, מחילה מכבודכם. ראינו אדם שהלך עם גויה, יעבירו לו מלח על הראש והוא מתוקן. אמרתי צריך להטביע את הרב הזה בקונטיינר של מלח עווה. בסייעת הדשמיה. תמין, מסכנים האנשים שבאים. אז לא להיות טיפשים רבותיי. אישה לא שומרת שבת, רוצה סגולה מהרב. מה זה הסגולה הזאת? מה זה יעזור לך? מחלליה מות יומת. אלישה בנידת ומתה לא תקרב. אחרי תיקרת, הנפש ההיא מהמאה. שופך זרו לבטלה, חושך מצרים יורד עליו. תראי איזה זוהר, איזה גמרות, איזה תורה. מה מחפשים כל מיני שטויות? מלא את זה במים, לך תקבור זה, קח את העולה, תבלעי, תאכלי, תעשי. שומע דברים, השם ירחם. בא לי להתקשר לרב, ללכלך עליו. ללכלך עליו. ואת הרב, ככה אתה עושה? ככה עושים? איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? התקשר ליהודי, אמר לי הרב, איך אני יודע שהתיקונים שאתה עושה, אני יכול לסמוך עליהם. אמרתי לו, תגיד לי, אני הפניתי אותך לספר שכתוב עליו מנחם אדרי? זה היה ספר התיקונים, מנחם אדרי. מה, אני לא יכול לכתוב ספר כזה היום? יכול לכתוב. מה זה ייתן? מה זה? תפתח ספר לשון חכמים של הבן איש חי, צדיק, יסוד עולם, אב בית הדין, בעולמות העליונים. מי שפט אותי שהייתי מת? בן איש חי. מה המילים האחרונות של הבבא סאלי לפני שהוא נפטר? לקח את הספר של הבן איש חי, והיה מעביר אותו ככה על היד, ואומר, הבן הוא יוסף חיים. בבא סאלי, מילים האחרונות, שתזכרו מה הוא אמר. בבא סאלי, מה אמר במילים האחרונות? אמר רבנו יוסף חיים, צדיק יסוד עולם, אב בית הדין בעולמות העליונים, שופט כל הנשמות. בבא סאלי, זה הבן איש חי, כן? הנה רבנו יוסף חיים. זה זה. כל התיקונים שאמרתי זה ממנו. הכל ממנו. אבל אז... איך אתה יודע לאיזה רב להאמין? מי הוא רב באמת צדיק? את צודקת. הרב, איזה שאלה יפה, הרב. איך אני אדע לאיזה רב להאמין? איך אני אדע עם איזה רב ללכת? שהוא לא מטע אותי, שלא יוציא לי מלח עווה. שלא יוריד אותי לבאר שחת, שאני אפטר מן העולם, מה אני עם צערים של מלח עווה, יזרקו אותה בכף הקלע? מה היא תגיד? אני אמרתי, בסייעתא דשמיא צריך להתפלל על זה הרבה הרבנית. קודם כל יש רבנים ידועים שהם צדיקים, וכל מה שהם עושים, מדע התורה. אתה יודע, יש אדם יושב, רואה עכשיו דרשה של רב. שומע, רואה את האמת חותכת לפנים. חוץ מהרב כדורי ובבא סאלי לא מכירה שום דבר. אשרייך. אבל את שומעת רבנים, נכון? יוצא לך לראות דרשות מדי פעם של הרב הזה, הרב הזה. כן, בטח. אולי לא את, אבל יושבות פה בעזרת נשים.
נשים צדיקות, הן רואות שיעורים? רואות. כשאדם יושב ורואה איזה שיעור של רב, שומע איזה דרשה, אתה שומע את הדברים חותכים. יש לך דברים שהם ככה מתערבים ליד, לא נוגעים בנקודה, ויש לך דברים שאתה מקבל תשובות חותכות, אתה מקבל את האמת לפנים. אז הנפש של האדם יש לה את התמודה, ניכרים דברי אמת. אז אמרתי לו, צדיק, זה לא התיקונים של מנחם אדרי, זה התיקונים של הבן איש חי. וכשאני ואתה עושים תיקון ואני בא לקחת את הפדיון ואני נפגש איתך ומסביר לך את כל זה, אז אני מביא לך את הספר של הבן איש חי. וכשאני אומר לך, אתה מתקשר ואתה שואל אותי, הרב, תיקון לבון זרע לבטלה, איזה עמוד לפתוח? אז אני פותח ואני מלמד אותך את מה שהבן איש חי אומר, שחור על גבי לבן. ואנחנו עושים את התיקון של הבן איש חי. ובבית דין של מעלה עד 120 שתיפטר מן העולם ויוריד אותך לבור ויחסו אותך, אתה תגיע לבן איש חי למעלה. שהוא היה צדיק יסוד עולם והוא פוסק, אתה תראה אותו למעלה. ולא יזכירו לך לא דבר ולא חצי דבר. איזה אור עולם, איזה מתנה הזאת רבותיי. צריך בכל הכוח לפרסם את העניין של התיקונים בכל הכוח. לכן גם יצרה מתקנה עליהם, השם יצילנו. אני אתמול כמעט נהרגתי. שבדי, היה לי ניסים ונפלאות. יצאתי לעקיפה פשוטה, רק מי שהיה מולי באוטו ההוא, שכחתי שחתכתי אותו. חתכתי אותו איזה 2 קילומטר אחורה. הוא כנראה לא קיבל את זה, אחר כך הסתדר לי הכל. כשיצאתי לעקיפה לעקוף אותו ובא אותו מולי, ואני עוקף אותו על 80 ואני יוצא ל-100, עוקף אותו, זה צ'יק צ'יק, אמור להיות. כשיצאתי והייתי על 100, הוא גם נתן איתי גז. ועכשיו כבר הגענו למצב שאין הרבה מה, לכאורה תגיד, תהיית, תעצור ותיכנס אחריו. כבר הייתי במקום שאין לאן. ונתתי את כל הגז, השם עדי בעניין של 1-2, זהו. 1-2 זה כבר בא מולי, ב-120, זה שבא מולי. והוא היה איתי על הקו, לא נתן לי להיכנס. בגלל שחתכתי אותו 2 קילומטר, היה לו איזה כעס עליי. אז הוא לא רצה שאני אעקוף אותו, אחר כך יסתדר לי הכל. אבל בניסי ניסים הקדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבת הסיבות. זכות הצדקות שעושים, זכות התורה והתלמידים וזיכוי הרבים עומד לנו לעולם. זה אמת. לכן אשרנו מה טוב חלקנו, שהאדם ימסור נפש ויקריב את עצמו לבורא עולם, כשהוא יצטרך את המסירות נפש הזאת, בורא עולם יקריב את עצמו אליו. ממעמקים, קראתיך אדוני, מהבחינה הזאת של ממעמקים, של סכנה הכי גדולה, של כל מקום של מצוקה, כל מקום שתצטרך את הישועה, אתה תקבל אותה בעזרת השם. למה? פנים אל פנים מדבר בו. אתה אמיתי, אתה הולך אמיתי. רוצה באמת את בורא עולם. כשחזרתי בתשובה, מבטיח לכם אמת לאמיתה. רציתי לראות ככה מהרגע הראשון. רואים איך אני נראה? זקן, זה השתבח הבורא? ואם אני אראה לכם תמונות מהעבר, לא תאמינו שככה הייתי נראה. הייתי נראה וכו' וכו' וכו'. כן, וסייעתא דשמיא. אולי לא נראה, אבל הייתי נראה. וסייעתא דשמיא. כן? בחוץ לארץ, בגרמניה, אמסטרדם, צ'כיה, בולגריה, מרוקו, מוסקבה, מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, איפה לא הייתי בעולם? מה לא? וכו' וכו'. עין לא תסבע, השתבח הבורא. ושעשיתי תשובה והבנתי את האמת, זהו, רציתי להיות בבסלי. ביום אחד. אבל אי אפשר להיות ביום אחד, אתה חייב ללמוד ועוד יום ועוד יום ועוד יום. אבל חיפשתי את האמת והתחלתי לצעוד באמת. מה צריך? מה לא טוב? מוריד. לא טלוויזיה? לא טלוויזיה. לא אירועים מעורבים? זהו, לא יכול ללכת מעורבים. חברים, תקשרים, זהו, בוא לאירוע הזה, אתה מכבד אותנו, חברים טובים, שמות, עניינים וכולי. לא בא. הוא חודר, לא רוצה לדבר איתי יותר, הוא מבואס עליי, שיתבאס עליי, אם הוא לא מכבד את המקום שלי, אני לאירוע מעורב, לא נכנס. ותבינו, זה לא ככה. הייתי עם כיפה ופאות קטנות מאחור האוזניים. לא נכנס לאירוע מעורב, לא בגלל הכיפה וזה. כי הבנתי שאם שמים לאדם ברזל בראש, כלי, והוא לא תכנס לאירוע, הוא צריך למות ולא להיכנס. נשים נשואות רוקדות, נשתה ונעשה לחיים ונרקוד בשריפת התורה, אז ושלום, והוא רחום מכפר עוון. איסור מן התורה של יהרג, הרמב״ם אומר אבי זרעיות גילוי עריות. אצל אישה, בגלל שהיא אישה וכו' וכו', אז התירו לבוא שהיא תכבד ותהיה במעמד ותחזור בחזרה הביתה. אבל גבר לא ייכנס לאירוע מעורב. איפה שבורא עולם לא נכנס, אני גם לא נכנס. צריך לדעת שזה היום הגדול המיוחל שזוג מתחתנים, שביום הזה מתברכים בזרע של קיימה, בפרנסה, בבריאות, בשלום בית. היום הזה הופך להם להיות היום המקולל ביותר. לא עלינו, לא עליכם. ורואים גם זוגות. רואים, ראיתי את זה בחוש. איזה חבר לפני כמה זמן, זמן, כן? נסח התאונה, מסוק, 300,000 זרק מהמסוק, ירדו מהמסוק וכולי וכולי מהמסוק.
אחרי יומיים, אחרי החתונה, הוא נשפט 7.5 שנים הרבנית. אבל אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא נמצא, ומצד אחד אתה אומר שזה יום שזה... המיוחד. הקדושה היא כן שם. הקדושה היא לא שם, היא מסתלקת. אם בורא עולם לא שם, זה הקדושה. מה זה הקדושה? מחיצה. ברגע, אני מסכים שאותו רגע של הטבעת, שעדיין עומדים, אם לא, לא הייתי הולך לקדש, אבל ברגע שמתחיל, כי הקדוש ברוך הוא, אמו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא... מה הקדוש ברוך הוא עוזב, הולך? בורח, מסתלק. זה זוהר מפורש של רבנית. איך שמתחילים נשיקות, חיבוקים, ריקודים וכו', איך שזה מתחיל להיות, איך שהוא שובר את הכוס, מתחילים הערבוביה, הקדוש ברוך הוא מסתלק משם. אני לא נשאר משם. אפילו לא, לא יודע מה, מקדש, שובר את הכוס, מזל טוב, אני אתן גב, טק טק יוצא משם מהצדדים, טק בחוץ. אסור להיות במקום כזה. הזוהר קורא לזה חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. לא רוצה להגיד כי אתם לא במקום הזה, תגיד לי, אתה פנאטי. אתה פנאטי, אני גדלתי בקריאת ים, אני לא פנאטי, אני יודע את החיים. בברית מילה אין ריקודים. יש ריקודים? אני מועל, את יודעת שאני מועל? אני מועל, עושה בריתות. בסייעת הדשמיה. ולא, אין ריקודים בברית. בברית יושבים ברוך השם, ברוך השם. המצווה היא כל כך גדולה שהשם גזר עליהם לשבת. אז בברית יושבים בדרך כלל, לא רוקדים. ולכן בא המועל, עושה את הברית, וכולם חוזרים לכיסאות וממשיכים לאכול את הדג. זה מעורב, זה גם לא נכון שיהיה מעורב, זה גם אסור שיהיה מעורב, כי יושבות נשים וכו', ואת יודעת איך באים ואיך מתייפות וכו' וכו', וזה גורם לירורים. עכשיו יושבת מולי אישה נשואה, אני אוכל, יושב, מסתכל, יושבת ליד אישה נשואה, נשמה. נראה את סוף הדרך. אבל לירורים כל הזמן, יש גם אם תצא ברחוב, יש נשים שעוברות לידך. אבל יותר קל, את מסכימה שברחוב, יותר קל להימלט... מלשבת ולהתחיל פטפט, ומה קורה, ומה העניינים, וכו', ותביא את המטבוחה, ותביא את היין, וכו', כן? כי ראה את זה כבר יושבים ביחד, כבר זורמים, מה שנקרא. אם עברתי אל מורית העיניים, מתקדם, זה מאחוריי. פה, גם אם תוריד את העיניים, גם אם תהיה בתוך החומוס, אתה תהיה מחרבת. הבנת, רבנית? לכן צריך לשמור על הקדושה. אלוהים של אלו שונא זימה. הקדוש ברוך הוא שונא פריצות. השם רוצה קדושה, טהרה. איך כתוב, היבכו למשפחותם, איך שהקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל, בין הדודים, דודות, כל העניין, את כל האיסורים של קרבה ראשונה, כן, דודים, דודות, יש דברים שמותרים. יש קרבות שאסורות, שאדם אסור לו להתחתן וכו', ישר והיבכו למשפחותם. ישר התחילו לבכות. כל העניין, ציוו של העריות, בכלל היה הכי קשה לעם ישראל במתן תורה. הכי קשה העריות, העניין של היסוד, של הזרע. ושם זה המלחמה, שם זה היצר הרע של האדם הכי גדול. לכן אדם פוגע, מקלקל, מתרסק. זה כמו לקחת נורת פלורוסנט ולהרים אותה באוויר, זרוק אותה, תראה איך היא נוחתת, תראה איך היא לרסיסים. ככה הנשמה, הנפש של האדם, מתפזרת בזמן שהוא פוגע. ולכן מתעכב הפרנסה והבריאות וחרדות והצפויות וכל מה שהאדם עובר, והוא רחום מחפר אבון. לכן אירוע מעורב, לא ללכת רבותיי. לא ללכת, וזה מה שעשיתי. רציתי באמת לחזור בתשובה. אז אני רוצה לחזור בתשובה? אז מה מותר, מה אסור? תגיד לי, כבוד הרב, בבקשה. אז אסור ים, ואסור זה מותר ים, אבל לא ים מעורב. אז הייתי אוהב, כי הייתי צוללן בעבר, הייתי אוהב לצלול וכו', גלים, גלשן וחרטה וכל מיני שטויות וכו'. אז הייתי הולך למקומות שאין אנשים. הכל מותר, אם תשים לב, תוכל ליהנות מהכל. אבל לא באיסור, בדרך מצווה. ואז תעשה נחת רוח לבורא עולם. כשהיינו בתאילנד, באמסטרדם, בגרמניה, בכל מיני מקומות, והחבר'ה ירדו לחלונות באמסטרדם, או נכנסו לכל מיני דברים לא טובים, אני נשארתי באוטו. לפעמים אפילו הייתי בוכה לשם יתברך, ברוב שהייתי, הייתי מוסר נפש לשם יתברך. הייתי שומע שירים של זוהר הגוף, אני לא אשכח את זה לעולם, מנוחתו עדן. הייתי נשאר באוטו, אני לא אשכח את זה לעולם, וכולם מסתלבטים עליי, מה יש? אני דבבה, אני דבבה. מה קרה, מה קרה, לא בבא ולא כלום, ביום שפלוני פוגם, השם היפתו לירח. הכל טוב, לא בבא, לא כלום, רוצה תשובה. לא רוצה לפגום, כולם קבריולטים, הולנדיות, עניינים וכו'. איפה הם היום? השם עדי, איפה הם היום? בבית גברות, בתי סוהר. מי שחזר בתשובה נשאר חי. כך הדברים. מי עבר את חוץ לארץ? תצ'יצ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, כל המלחמות שעברנו בחוץ לארץ. מי עבר את כל המלחמות? מי שהחזיק בתורה. מי שהחזיק בצדקה, מי ששמר את הברית, מי שהניח תפילין, מי שלמד תורה, השתבח שמו בו בעולם. לא ויתרתי.
לכן מי שיחזיק חזק בתורה, במצוות, בתשובה, הוא יזכה להיות בעל תשובה אמיתי. וזאת הדרך. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אל שדי אמת, משה אמת, תורתו אמת. כל זה לעילוי נשמת גבריאל בן חנה. איזה זכות, מה עשית לו הרבנית, וואי וואי. ובכל העולם יש פה תגובות בפילדלפיה, מיאמי, לוס אנג'לס. מכל העולם. ואנשים, זה ילך עכשיו, זה יתגלגל, השיעור הזה מתגלגל, ועושים שיתופים, וזה הולך בכל העולם. עשרות אלפים ומאות אלפים. וכל זה נשמת גבריאל בן חנה, צדיק, נשמתו עד עצמו בצור החיים. איזה זכות שיש לו בת כזאת, שהשתדלה ומסרה נפש לעשות שיעור תורה לנשמתה בה. לא כל אחד זוכה לזה, רבותיי. עזרת השם יתברך. מה רצתה להגיד הרבנית שם? שמשמור אותך. יש לי דרשה לראש עיריית דבריה, למסור לו דרישת שלום. זה החמוד, התולעת הזה. כן, אבל זה לא לעכשיו, פשוט. עזרת השם, זה בדרשה הבאה, אני אמסור לו את הדרישת שלום. כן, הוא חושב שהוא עושה מה שהוא רוצה, הוא רק חולם שהוא חושב מה שהוא עושה על כל החילולי שבת, וכל הצער שהוא גורם לרבי, לרב דוב קוק בן שושנה, כמה הוא מצטער, שם יודע כמה הוא בוכה, והדמעות האלה עולות לשמיים, וראש עיריית טבריה הולך לטבוע, והוא רחום מכפר אבון בעד עם ישראל, והוא חושב שהוא עושה מה שהוא רוצה, והוא מדבר גבוה גבוה נגד התורה, נגד הרבנים, הוא חושב התולעת הזה שהוא איזה מן דאמר, ושיצא עולמה, תראה מה קורה לכל הרשעים שעמדו נגד התורה, איך הקדוש ברוך הוא יפלה עם את הראשים. תסתכל, ראש יצא, כן, ראש עיריית טבריה, תחזור בתשובה. כדאי לך באהבה, באחווה, בשלום ורעות, ולא באסונות, ולא במחלות, ולא תצטרך לבוא על ארבע לרב קוק, שיבטל את כל המחלות, ויתפלל עליך. תזכור את זה טוב, טוב, ראש עיריית דבריה, כן, אני רוצה להגיד הרבה דברים, אבל בסייעת השמע, זה לא היום שלך, אבל בעזרת השם, יש לך דרשה מוכנה בעזרת השם, 10 דקות מוקדשות ממנחם בן זהבה, שמוחה בראש עיריית דבריה, מה שנקרא לפנים. ותזכרו מה אני אומר לכם, אמת ואמונה, תזכרו מה יהיה איתו, תזכרו. לא נביא אנוכי, תראי מה יהיה. השם יתברך, לא יורידו אותו, מישהו אמר יורידו אותו. לא יורידו אותו, ייתנו לבורא עולם להוריד אותו. בורא עולם יוריד אותו. וזה פשוט, רבותיי. זה נוסחה פשוטה שהוא יבוא, תזכרו מה אני אומר לכם, הוא יבוא על ארבע, הוא יבוא, אם יהיה לו את הזכות. אם יהיה לו זכות לראש עיריית טבריה, אם יהיה לו זכות, שימו למה אני אומר לכם, אם יהיה לו זכות הוא יבוא על ארבע לרב דוב קוק, שיתפלל עליו להציל אותו ממחלות קשות. תזכרו את זה טוב טוב. וזה, אנחנו לא רוצים שום רע לשום יהודי, אבל מה שהוא עושה, הוא שורף את התורה. הוא מחלל שם שמיים ברבים, הוא מחטיא את הרבים. וזה יעלה לו ביוקר מאוד מאוד. עכשיו הרשות, התקשורת נותנת לו כל מיני פרגונים, לא ישריך וכל הכבוד, הוא רוצה לעשות את דבריה אמסטרדם. הרבה ניסו לעשות את ארץ ישראל אמסטרדם והשם שרף אותם. אז ראש עיריית דבריה, קוראים לך, איפה אנחנו נמצאים? בתל כביר? קוראים לך מתל כביר לחזור בתשובה, באהבה, בשמחה ובטוב לבב. והיה ולא תחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא מכין לך עוגה עם קצפת. שלא חלמת עליה, נשמה טובה. כואב לנו עם תותים, מלאה תותים, הכל תותים. בסייעתא דשמיא, וראינו את זה מפורש, כל מי שעשה וכל מי שעמד בפרץ נגד גדולי ישראל ונגד התורה, נגד מי הוא נלחם? בינינו. מול מנחם? לא מנחם נשמה. זה מול הקדוש ברוך הוא, מול כל הצדיקים, מול הבבא סאלי, מול הרמב״ם שקבור בדבריה, מול השלה הקדוש, אביליעזר הגדול, כל הצדיקים, רבי עקיבא בן יוסף, הרמח"ל הקדוש, רבי מאיר בעל הנס, מה הוא רוצה לעשות? עיר קדושה וטהורה, עיר קודש קודשי, מה הוא רוצה לעשות אותה? אמסטרדם, כל מי שניסה לעשות את המדינה הזאת, כל מקום קדוש, אמסטרדם, השם חילה אותו, לא נשאר כלום. אז מה הוא בא לחדש? אז זה שהוא פותח כבישים, פותח חנויות וכל מיני וכולי, יצא לו מזה משהו? לא יצא לו כלום, הוא יבוא על ארבע, אם יהיה לו זכות, רק אם יהיה לו זכות, גם את זה לא נראה לי שיהיה לו, אבל אם יהיה לו זכות, הוא יבוא על ארבע לפני הרב דוב קוק בן שושנה שיחיה אמן, והתחנן שהוא יתפלל עליו, שהוא יתרפא מהמחלות.
וזה ראיות חותכות, לא ממני אני אומר את זה, ממרן עובדיה עליו השלום. הרב עובדיה היה גם מישהו שיצא וכו' וכו', לפני שהוא היה מרן הרב עובדיה, כשהוא היה כמו הרב קוק, והרב קוק תדעו לכם שהוא צדיק יסוד עולם, הוא צדיק יסוד עולם, הוא לא נופל משום צדיק ששמעתם ומכירים, הוא קודש קודשים, זכותו יגן עלינו אמן, הוא צדיק תמים ענב, הוא לא אדם שיעמוד וידבר על ראש עיריית זה וכו', אבל הוא צדיק יסוד עולם, הוא יבכה והוא בוכה בחדרי חדרים. ואני אומר לכם נאמנה, זה רק שאלה של זמן של ראש עיריית דבריה, שהקדוש ברוך הוא הולך להטביע אותו בדבריה. זה רק שאלה של זמן עד שהשם יתברך. והיה מעשה עם מרן עובדיה, לפני שהוא היה מרן עובדיה, שהיה איזה מישהו שיצא על מרן, על הרב עובדיה. מה הרב עובדיה בא לחדש? מה הכניס קולות? בא לשנות מנהגים? דיבר גבוה גבוה. יצא נגד התורה, זה מה שעושה. ראש עיריית, עיריית דבריה, הוא עושה את זה, פי מיליון הוא עושה את זה. לא רק שהוא יוצא על גדולי ישראל, והוא עושה נגד גדולי ישראל ונגד התורה, אלא גם מרים יד בתורת משה, משה עבדי, זכרו תורת משה עבדי, בשבת הקדושה, בצניעות, שרוצה להכניס שם רחמנא ליצלן, לעשות שם טיילות ולפתוח חנויות ולעשות אותם מודרניים, להביא את אירופה לדבריה. אז הוא לא מבין שהצדיקים ששם, הם ימחו את כל ימחו את זרע עמלק, והוא ייפול תחתם, ואם יהיה לו זכות אז הוא זה. אז זה שחלק על הרב עובדיה, הבת שלו מצאו לה את מחלת הסרטן בר מינן. ואמרו לו, הוא התחיל לבכות, והוא ידע, בתוך תוכו הוא ידע, אמרו לו, לך לרב עובדיה, הוא רחום, הוא חנון מרן, מרן קודש קודשים, אוהב ישראל, לך, יצאת, דיברת גבוה גבוה, הוא הלך, למרן, הוא התחיל לבכות, ואמר לו, מרן, אני מבקש מחילה, אמר לו הרב עובדיה, לפני שהוא נהיה מרן כל זה, כן, ראשון לציון וכו', אמר לו הרב, אני מבקש מחילה וסליחה, ובבקשה תתפלל, תעתיר תפילה על הבת. ובאמת כך היה, והשם ריפא אותה. הוא עשה תשובה והשם ריפא אותה. אז אם ראש עיריית טבריה מחפש כל מיני שעשועים, כל מיני הפתעות, שימשיך בדרך הזאת. ואתם תראו איזה קידוש השם יהיה. זה דרישת שלום לראש עיריית טבריה, על פי מה שאלה פה הרבנית. זה ככה דש לחרבת הזה. שמדבר גבוה גבוה והוא חושב שהוא איזה מן דאמר כי השם הרים אותו ונתן לו בשביל שיוכל להשפיע טובה והוא מנצל את זה לרעה ועושה מה שעושה נגד התורה והמצוות ונגד חכמי ישראל. לכן הרי הוא מזומן למסיבת צפייה. מסיבת צפייה בקרוב ממש הקדוש ברוך הוא מכין להוגה, אין לי ספק, תזכרו את זה טוב מה אני אומר לכם. וזה לא נבואה, זה חכם. זה חוכמת התורה. חכם גדול מנביא אומרת הגמרא. חכם גדול מנביא, אתה רואה את הדברים האלה, בית פשוט, זה הנוסחה הפשוטה, בסייעתא דשמיא. הייתה עוד שאלה? כן, רציתי לחזור למה כן. שהתחלת את ההרצאה בעצם, על האושר שאמרת. איך בן אדם ידע שהאושר שלו הוא אמיתי? אז אמרנו, איך ידע אדם שהאושר שלו הוא אמיתי? אמרנו על ידי, שהאדם שומר תורה ומצוות, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לו את האושר. כוונה, שומר שבת, תרד המשפחה, חינוך הילדים, תלמודי תורה. אם אדם עושה את מה שהקדוש ברוך הוא נתן, כתב בשולחן ערוך, את המצוות, ויש לו עושר שידע שהעושר הזה הוא עושר אמיתי, הוא אחוז בעץ החיים, והוא שם לו וירווח לו, ועד רבה הולך ומוסיף כל החיים בעזרת השם. אבל אם אדם לא שומר תורה מצוות ויש לו עושר, שידע שזה בא מצד הסתרא אחרא, וזה רק שאלה של זמן, עד שהוא נופל ומתרסק, כמו שרואים כל מיני עבריינים, כל מיני שמות, איזה עושר השם נותן להם, ולאו דווקא עבריינים. גם אנשים מאוד עשירים בכל מיני מקומות למיניהם, לא ניגע בעיירות, שלא יגידו לי למה דיברת על הרצליה, פיתוח, מרינה וכו' וכו', כן, מסיעת הנשמיה. וסתם, אם זרקתי את המרינה, אתם יודעים, היה שם איזה יהודי לא מזמן, מסיעת הנשמיה, ואמרו לי, הרב, הוא יוכל לעזור לך. ובאמת אנחנו רוצים ככה להגדיל את הישיבה, לעשות דברים וכו' ולעזור לעוד משפחות. אז אנחנו חפשים גם אנשים שיכולים לעזור, כי זו זכות גדולה מאוד. עוד אברכים, עוד כולל, עוד קומה, עוד ילדים מהרחובות שאנחנו אוספים, שוחרים בתי סוהר, מוסדות, משפחות הרוסות, אני עוזר להם, משקם אותם, זה אור עולם. בגלל שבאתי מהמקום מאיפה שבאתי, ועברתי בתי סוהר וכו' וכו' ומשפחות הרוסות, אז יש לי את השפה שלהם, ויש לי את הלב אליהם, ואת הסבלנות, ואת המקום וכו', ועד רבה הם גם מבינים את זה, וקל להם גם לקבל ממישהו שעבר והיה וכו' וכו'. איך שלא יהיה, אז לפעמים חפשים כל מיני, יפנו אותי למישהו מהמרינה. מישהו מהמרינה, בדוק ומנוסה, שותף שלו אמר, בדוק, דברים נאמנים, 150 מיליון שקל, ככה, בסייעתא דשמיא זה בעובר ושב.
בסדר? הוא ככה, ברוך השם. 150 מיליון, ככה בסייעתא דשמיא, בלי שום קשר לעסקים שמכניסים כל חודש מיליונים, והכל בן תורת יוסף, בלי עין הרע, בלי עין הרע, חמסה חמסה. אז אמרו לי הרב, תדבר איתו, גם מכיר אותך וכו' וכו'. שמע, התקשרתי אליו, אמרתי לו, אח שלי, שלום עליכם, שלום וברכה. הרב מנחם, מה נשמע, שלום, זה אמרתי לו, נשמה טובה. אני נותן לך עצה של חיים. ככה אמרתי לו, השם יודע בשמיים, רחום וחנון. נותן לך עצה של חיים, אח שלי היקר. אני זקוק לעזרה נשמה, לעשות משהו בישיבה וכו' וכו'. יש מצב שתעזור לנו? 150 מיליון ככה בסתם, עובר אצלו. אמר לי, תשמע הרב, תראה המצב, מה מצב, אולי עוד שבועיים, דבר איתי וזה נראה, איך שלא, התקשרתי עוד שבועיים, שרתי עוד שבועיים, עוד שבועיים. אחרי איזה חודש וחצי הוא מת. הוא נפטר מן העולם, איך? הוא היה עם איזה אישה, הזמין איזה אישה, לקח ויאגרה, הגיע לו ללב, לא עלינו, לא עליכם, הוא מת עליה. תוך כדי מעשה, הוא מת. הוא נפטר מן העולם. חודש ומשהו. זאת אומרת, בינתיים הייתי איתו בקשר. בורא עולם נתן לו הזדמנות, קח צדקה תציל ממוות. תעזור למנחם הקטן, בסייעתא דשמיא, תעזור לו, הוא עושה חי בעולם וכו'. שעניין גדול, תעזור, לא יהיה לך זכות צדיק, זכות הצדקה תעמוד לך, שם יציל אותך מפורנויות. פשוט שהוא עם גויות ונידה וזה רבטלה ובא בא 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 ואת כל העמה במי. אז כל זה מהסיטרה אחר הרבנית, לכן ראית איך זה התנפץ לו? שאתה כדור והרג את עצמו. הרג את עצמו, כן? בסייעתא דשמיא. לכן זה העושר שמור לבעלה ורעתו, ואיפה זה הלך? לקחה את זה איזה מישהי אישה וכו' וכו'. שהיה להם איזה חוזה שהם ביחד, איך זה נקרא? שהסכם, איך? כן, הסכם המון, בא איזה מישהי שהייתה חיה איתו באותו זמן, וזה החתימה איך שלא יהיה, עבר הכל, הכל עבר לסדרה אחת. הכל הלך, לא רצית לקדושה, לעשות עוד איזה משהו. כמה היה עולה? 300 אלף, 400 אלף, 150 מיליון. אפילו לא מעשר, נשמה. לא חבל, אתה לא רוצה לחיות, לא רוצה חיים, לא רוצה להכיר מי נתן לך את כל השפע ואת העושר. אשריך. תדעת כמה כאלה הרבנית? לא תאמיני. נסיים בעוד סיפור אחד קטאצ'יק, נסיים להגיד קדיש. איזה יהודי יקר מאוד, שמתעסק בזהב וכל מיני וכולי, כן? גרוזיני. יהודי יקר מאוד. באמת מעריך אותנו גם מאוד, וזה לא יודע מה קרה לו, היה לו יצר הרע, השם יעזור. כן, היה עוזר מדי פעם שרואה אותי, פה שם 500 שקל, פה 500 שם, כזה, לא סתם בא אליי לבד, בדרשה, בכל מיני קם ולבד ככה, זה עוזר. ברוך השם, יודעים את מה שאני עושה, יצא לו להיות בירושלים, הוא עלה אצלי בישיבה, ראה, התפעל וכו'. אדם מאוד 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 עשיר. אני לא רציתי אותו. יש לו חברים אוליגרחים, מאוד מאוד עשירים. שאומר מילה אחת, הם קונים לי בניין בירושלים. פותרים אותי מה-18 אלף שכירות כל חודש. אה? לא צריך שכירות, למה אני ארוץ? זה ייתן, זה נותן, זה לא נותן, הוא מתקשר, אומר לי, הרב החודש, עזוב אותי, דבר איתי חודש הבא. עכשיו נשארתי עם 14, אני אעשה עכשיו לחפש עוד 5, ואיזה שם, ומצטבר חובות וכו' וכו'. כן, השם יעזור. בקיצור, מסע קומטה, לא פשוט, 18 אלף כל חודש, זה רק שכירות, אבן. רק אבן. שלוש קומות וסייעתא דשמיא. טוב. אמר, התקשרתי אליו, אמרתי לו, תשמע, מצב השם יעזור, הצטברו לי כמה חודשים, לא היה, לא זה לא שילם, זה לא שילם, הוא זה, היה כל מיני בעיות. אמרתי לו, צדיק, תראה מה אתה עושה, בבקשה, אני מתחנן אליך. והאוליגרחים מגיעים לארץ ויושבים איתו בשולחן באיזה בית מלון דוד המלך בירושלים. אמרתי, זה נגיע לשם, נדבר, כל אחד, כמה שקלים, מה זה אוליגרחים, הם מולטי מיליארדרים. במילה הוא יגיד להם, יש בית מדרש, מצילים נפשות, אנשים שוכרים בתי סוהר, מוסדות, וזה משקמים עושים. חזק וברוך. יש לי גם ארגון קצם לחושך, עושים תחלופות מעצר, אתם יודעים מה זה פדיון שבועים? מוכרים בית כנסת בשביל לפדות שבועים. בקיצור, היה צריך לעשות את זה, כי הם היו צריכים להגיע. אז התקשרתי לו, אמרתי לו, בבקשה, תכניס אותי לשיחה הזאת, מתי שהם יבואו? אני אבוא, אני אסביר את הדברים, מה שיעזרו. תודה לאבא, תודה לשם, הלוואי יבדו אותנו מה-18 אלף האלו כל חודש, יקנו את הבניין שיהיה על השם שלהם. אני אכתוב את כל הבניין, הכל על השם שלהם, רק יהיה לנו שקט מהסחירות הזאת, וזה ניקח אוכל, בגדים. הם באים אליי מעזה במנה להם קרועות, מכנסיים, זה אין זה, אין סיגריות, אין זה, אתה צריך לדאוג להכל. הוא צריך את היישוב הדת שלו, לשבת ללמוד. עד שהוא יתאפס ויהיה צדיק, ואז תלו, והוא ירוץ לבד, והכל טוב. אז צריך לקנות, צריך לתת, זה הרבה. בקיצור אמר לי, כן, הם צריכים להגיע. הוא משתף איתי פעולה, אומר לי, כן, צריכים להגיע, כשהם יגיעו, עכשיו אני לא יודע שהם כבר בארץ, והם פה. אומר לי, הם צריכים להגיע בעוד 3 שבועות. שמעו משהו מדהים. שם יעזור, כואב לי.
כואב לי, כואב לי, כי אני יודע שזה יכל להימנע ממש. הוא לא היה מת, הוא לא היה נפטר. אמת להמיתה, גלוי וידוע לפני בורא עולם. אדם בן 50, בריא, הכל, לא חסר לו כלום, בן אדם שכמו ומעלה וכו'. בן אדם הזה מתל אביב, בסדר? בן אדם הזה מתל אביב, והעסקים שהוא עושה זה זהב וכל מיני וכו', ומקושר מאוד מאוד, יהודי יקר מאוד, מאוד. בקיצור, אומר לי, יש שלושה שבועות הם צריכים להגיע, והם פה בכלל. תראי איזה טלפון הוא קיבל של חיים. אני רק תעזור, תקשר אותי איתם, אל תיתן, אתה בסדר? כל טוב, מי שיש לו יכולות והכל. אל תיתן, רק תפגיש אותי, אם יתנו, יעזרו, הכל טוב. בקיצור, לא עשה את זה. לא הפגיש אותי, אמר לי עוד שלושה שבועות. אחרי יומיים, הם פה כבר בפגישות וכל מה שזה. אחרי איזה יומיים, הבן שלו מתקשר אליי. הבן שלו, יקר, מתקשר אליי, אומר לי, בשלוש לפנות בוקר, בחיים הוא לא התקשר אליי בשעה כזאת. מסתכל על הצג של הטלפון, טלפון, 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 חוזר אליו, אומר לי, אבא קיבל דום לב. שלוש לפנות בוקר. אני אומר לו, איפה זה קרה? הוא אומר לי, עם החברים שלו האוליגרחים, הם נסו לשדה תעופה, בדרך לשדה תעופה הוא מלווה אותם, הם נוסעים חזרה לרוסיה. זאת אומרת, שאני התקשרתי, זה היה פה, זה יכול להיות ממש ממש מושלם. הוא מלווה אותם לשדה תעופה, בדרך לשדה תעופה הוא קיבל את הדום לב. פלל עליו הרב, שלוש לפנות בוקר, באבא לפנות בוקר, הוא אמר לי שהוא אבא מת. אין דברים כאלה, אבל זה לא קשור לכלום. איך שהקדוש ברוך הוא ילד תהילות סיבת הסיבות, והוא נפטר והוא לא זכה. עכשיו הוא נפטר, בסדר, הגדלתי ראש, בוא נעשה אני והקרובים שלו. מצאתי מישהו קרוב שלו, תביא לי טלפונים של האוליגרחים וכו', בוא נעשה לעילוי נשמתו, נבנה את הבניין. עכשיו חברים טובים שלו, הוא נפטר. בוא נעשה לעילוי נשמתו, הבניין עצמו, כל אחד ייתן מה שייתן, ברכה, הכל טוב. נקנה את הבניין, בירושלים. אמר לי, בסדר, נתן לי, אוקיי, התחלתי לדבר איתם. שמתי לידי רוסי שמדבר ברוסית, ואחד שמדבר אנגלית, תלמידים קרובים, בעלי תשובה. כשעונה לי רוסי, אני לא יודע לדבר, נותן לו. הוא, אני מדבר איתו, מסביר, מתרגם, מדבר עם הרוסי, הרוסי אומר, תכניס לי, 70-80 אלף דולר. 80 אלף דולר בפנים. 70 אלף דולר. כאשר להוא 70, ההוא 60, ההוא 50, ההוא 40, יש לי את הבניין. מי שאני מדבר בעברית, תורם בעברית, זה מדבר באנגלית, ההוא ברוסית, דיברנו הכל. פתאום התעורר מישהו מהמשפחה, מה אתם עושים? מתנגד, לא נתן לעשות. אמר לי, הרב, אני מבקש ממך, להתקשר לכולם ולהגיד מכילה, המשפחה קונים את הבניין, קונים את הבניין, הם לא קונים, רק רצו להוריד אותם מזה, ולא מתאים להם המשפחה שיעשו לי, אלוי נשמתו, לקנות את הבניין. יותר מחצי בניין היה לי כבר ביד, במקום 18,000 שכירות, רבותיי, אתם מבינים מה זה? הוא עצר את הכל, בלית ברירה, אין מה לעשות, משפחה וכולי, לא רוצים, אני לא הולך בכוח, לא רוצה גזל, הכל טוב כך. לא עשינו, התקשרנו כולם, ויתלנו את כולם, זה 70 אלף דולר, זה 50, זה 40, זה 30, ויתלנו את כולם, השתבח הבורא. הוא לא עשה בחייו, גם במותו לא יעשה. זה מה שאמרנו מקודם. לכן רבותיי, בסייעתא דשמיא, זה מוסר לחיים, מוסר גדול. כל מי ששומע את זה, ויש לו יכולת, ויש לו אפשרות, יכול להיות שותף בדבר כזה ולא עושה, פשוט מחמיץ הזדמנות של חיים, ממש, בסייעתא דשמיא. לכן חז"ל אמרו צדקה, תציל ממוות. ונסיים במאמר חז"ל, הצדקה תציל ממוות. 10 כוחות יש בעולם, שתבינו מה זה צדקה. 10 כוחות חזקים יש בעולם. אבן, סלע. מה יותר חזק מסלע? מה שובר סלע? ברזל. מה יותר חזק מברזל? אש, ממיסה את הברזל. מה יותר חזק מאש? מים, מכבים את האש. מה יותר חזק ממים? מה יותר חזק ממים? עננים. עננים הם נושאים את המים. מה יותר חזק מעננים? רוח. רוח מפזר את העננים. מה יותר חזק מהרוח? הגוף. הגוף קולט הרוח, הנשמה בגוף. מה יותר חזק מהגוף? פחד. אדם שנופל עליו פחד, משברין עצמותיו. מה יותר חזק מפחד? שיחות. אדם שפחד אומר לו שתי כוסית, דופק הופעה. עשה כי הוא לא דופק את ההופעה הזאת. בפחד דופק ככה איזה כוסית, הכל טוב, נהיה לו ביטחון. מעיף את הפחד, השיחות. מה יותר חזק משיחות? אדם שהוא שיקור, מה אומרים לו? לך? לך תישן. השינה יותר חזק מהשיחות. מה יותר חזק מהשינה? זה המוות. מה יותר חזק מהמוות? זה הצדקה. וצדקה תציל ממוות. אבן, ברזל, אש, מים, עננים, רוח, גוף, פחד, שיחות, שינה, מוות, והצדקה עולה על הכל. וצדקה תציל ממוות. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. 10 ספירות השתבח שמו בורא עולם, שהצדקה היא משדדת את המערכות. פעמיים אקדח היה לי בראש.
לא יקום ולא יהיה לעולם. פעמיים השם יודע באמת ובאמונה. בן אדם לוחץ, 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 ככה ברזל נוגע לי בראש, ולא יוצא כדור. אחד בקריית ים ואחד בבלגיה. למה? כי הייתי רודף צדקה. אנשים לא יודעים את הקסם של הצדקה. לא יודעים מה זה צדקה. ומה שיש, שלא יעבור עלינו יום אחד בלי צדקה. תמיד. לא לנרקומן ברמזור. שמשלח להם רפואה שלמה, אמן. אבל לא שם, זה לא הצדקה שעליה נאמר הישועות. בפורים אפשר לתת לכולם. כי כולם אומרים, מה, אבל הרב, כתוב מי שפושט, נותנים לו. זה בפורים, מי שפושט, נותנים לו, זה רק על פורים נאמר. אבל על שאר ימות השנה וחי אחיך עמך. על מישהו אחיך בתורה ומצוות, תיתן לו. אבל אם אדם לא מברך על האוכל, לא שומר שבת, ייתן לו, לא יברך, יחלל שבת, יתדלק את האוטו, ייסע, ישרוף את השבת, אין אחת רוח לבורא עולם. הצדקה הזאת אומר הזוהר, זרע לבטלה. זה אומר הזוהר הקדוש, זרע לבטלה. לכן צריך מאוד להיזהר, אין צדקה אלא עם המלא תורה, עם בית הכנסת, בית מדרש, עם המלא תורה, זה עיקר הצדקה, וזה זוכים על ידי פדיון הנפש, על ידי שעושים את זה כל יום, שלא יעבור עלינו יום אחד, אפילו שקל, חצי שקל, בעזרת השם זה מצווה, תעשה מן התורה, פתוח תפתח, נתון תיתן, עשר תעשר, ואהבתך כמוך, הלכת בדרכיו, ענק תעניק, ומצוות לא תעשה, ולא ירע לבבך, ותדחה לו, יהי רצון שנזכה כולנו, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן. עכשיו בזריזות, בדקה וחצי, בחצי דקה, אולי אפילו פחות, כל אחד יגיד לי את השם שלו, שם ושם של אמא, וקבלה. משהו קטן. הרב, אני מקבל עליי קריאת שמע שעל המיטה. הרב, אני קורא קריאת שמע, אבל וידוי בלילה, אשמנו, בגדנו, גזלנו, אני לא עושה, אני לא עושה. זה מאוד, מאוד, מאוד חשוב, הוידוי בלילה, לפני שנרדמים, להיות בעל תשובה. כי אפשר לישון עם כל העבירות, עם כל הלשון הרע, וגזל, וגאווה, ותחרות, וקינה, וסינה. אי אפשר להירדם עם זה בלילה. צריך לעשות תשובה, וידוי, ישמנו, בגדנו, גזלנו. לפני שאדם נרדם, זה קבלה גדולה מאוד. או ברכת המזון, נטילת ידיים, תלית קטן, חבד הורים, למחוק את האינסטגרם, את הפייסבוק, נתק את האינטרנט, מה שתרצו בעזרת השם, תתפנקו, פנקו את עצמכם, וסייעתא דשמיא בקבלה קטנה. כל אחד יגיד קבלה קטנה, והקבלה תעמוד כמובן לעילוי נשמתם של כל מתי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד לגבריאל בן חנה, ולעילוי נשמת האבא שלי גבריאל בן רחל, עליהם השלום, זכותם יגן עלינו אמן, תעמוד לנו לעולם כל צדקותיהם, מעשיהם הטובים, ותהיה מנוחתם עדן אמן. מי רוצה להתחיל? קבלה קטנה, תפילין, שבת, מה שתרצו. מי שמקבל שבת דרך אגב, הוא נכנס למסע של תפילות שמתפללים עליו. מי שלא היה שומר שבת, קבל שבת, נכנס במסע של תפילות שזוכה שיתפללו עליו בעזרת השם יתברך. בכבוד. כן. שבת, כבודו כבר שומר שבת? כבר שומר, נכון? רוצים משהו חדש, רבי. משהו שכבודו, כבודו בלילה לפני שנרדם עושה וידוי. נכון רבי, אבל בלילה לפני שנרדמים זה מאוד חשוב, כי עד מנחה יש הרבה שעות. תראה ממנחה עכשיו סתם דוגמה, 5:30, עכשיו 12 בלילה, 6:30 שעות. 6:30 שעות עברו, צריך להתוודות על 6:30 האלו. כן. בסדר? אבל אז... זה לא משנה אם התפללנו מנחה את זה. כן, לא משנה רבי, גם במנחה אומרים? גם במנחה אומרים. כן, בעזרת השם יתברך, וגם בלילה, קריאת שמע של המיטה. אז כבודו יקבל את זה לעשות את הוידוי כל לילה רבי? אשריך. כפיים רבותיי. או, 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 איי, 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 איי. אי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ורבותינו, שיתמלא ברחמים עליכם, איך השם רבי? מרדכי בן מחבא. מרדכי בן מחבא? אל שאתה יגזור עליכם חיים טובים, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף. בריא עולם תהיה לעולם. זכות סידני בבא סאלי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בנו, תזכה להיות בעל תשובה אמיתי. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. חזק וברוך. מה אומר חכם? הוא חושב, צדיק. רוצה לחשוב, אשריך, מה? השם ישמור עליכם. כן. תפילין, קד המזון, הנה הוא גם יחשוב. כן, רבנו. נטילת ידיים לפני אוכל. נטילת ידיים לפני הלחם, יפה. ואז ברכת המזון גם אחר כך, צדיק? אמן, בעזרת השם, כל הכבוד, לא שולל, השם יעזור, אמן, כפיים רבותיי, כפיים. איך קוראים לך? אלעד בן דורית, אין שדה יגזור עליכם, חיים ארוכים, אתם מתוקנים, תשובה שלמה, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, אמונה, ביטחון וגוד בהשם יתברך, כל אשר תפנה ונפנה נשכיל ונצליח, מאוד מאוד אמן ואמן כן ירצו. איך השם רבנו? חיים בן? אתה. אנחנו תכף נגיע לו. חיים בן? חיים מתן בן מאיה. מה אומר צדיק תפילין? מניח כל יום? כן.
חמש דקות רבי, תשתדל לאכול להתקלח. זה אני פחות... להניח תפילין, תניח. אז בוא נחזק את התפילין רבנו. אתה רוצה חמש דקות תקשור, תעשה שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אתה יודע, מצווה הכי גדולה שיש בכל המצוות. מצוות התפילין, מציל משטן, מנחש. יגער אדוני בך שטן וידום, אמן. איך קוראים לך צדיק? אני? כן. גולן. גולן? גולן, ראית את התפילין של ראש? יש עליהם שין. ראית את זה? כתוב שין בתפילין של ראש, ראית? יפה. אתה יודע למה שין? למה כתוב שין, גולן היקר, אתה יודע? שין זה שין אחד מפיל, שטן איך קודם עם שין, נכון? עם שין. אז מפיל שין אחד ונשאר תן. ובסייעתא דשמיא, נחש, כותבים נחש עם שין. יש לנו שתי שינים בתפילין של ראש. שין אחד מפיל שין של שטן, נשאר תן, ושין אחד מפיל שין של נחש ונשאר נח. אם תן ונח זה אותיות נדחן. נדחן. אין להם כוח. כדי שיהודי מניח תפילין, ניצל מנחש ושטן, אומר הזוהר הקדוש, ושאר הכוחות נדחנים בשמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז זה עניין גדול מאוד מאוד, בעזרת השם יתברך. תפילין רבנו? חמש דקות? אני אשתדל, אבל תצית אני מבטיח. תלית קטן שים עליך שכפץ? כן? אל שדאי, גזור עליך תשובה של המאמן. רפואה וחיים, רפואה וחיים, הצלחה בכל, אשריך, זה גדול, תלית. שכולה מצווה ציצית כנגד כל התורה כולה, הוא ייתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני, אשריך, שמשמור עליכם, זכה לאישה טובה לבית טוב, אמן ואמן. כולך בנים שכרים ואני המואל, אמן. הצליח. איך השם? יוסי בן מיכל. השם ישמור עליכם, יוסף היקר בן מיכל. תפילין עשית מקודם ככה עם הראש. אתה מניח כל יום תפילין? רוצים להתחדש עם איזה מצווה. מה אתה קורא עם התפילין? עמידה 18 עושה איתם? אדוני, שפתי תפתח פי גדילתך, ברוך אתה עושה? עשיתי כמה פעמים, עכשיו כבר. בוא נתחזק בזה, אח שלי, תוסיף את זה צדיק. תפלל עמידה, טוב? אמן. השם יגזור עליך אישה טובה. בית טוב, רפואה וחיים. פנים שכרים, אני המואל, אמן. תהיה עשיר ותקנה לי בניין בירושלים, אמן. אמן. זה יהיה מעשרות, אל תדע. לא כל הכסף, מעשרות. השם ישמור עליך, תצליח, אמן. איך השם? דניאל היקר, דניאל, אתה נשוי? יאללה, בן כמה אתה, דניאל? צדיק, השם ישמור עליך, כל הכבוד. אתה יודע, כתוב, בן 18 לחופה. דניאל היקר, מה אתה אומר, צדיק? מה נתחזק? תפילין, מניח כל יום? משתדל, יש מצב להשתדל לאכול להתקלח ותפילין תניח? כן? כל יום, חמש דקות. תניח, קשור רבנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. עד אמת, תמשיך קצת תורים, טוב? השם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, אמן. פרנסה טובה, תהיה שמח, מאושר, אמן. אמן ואמן, כן ירצון. איך קוראים לו שם ברבי? בסוף בסוף, בוא נלך ככה לפני ה... כן. אני? כן, כן, צדיק. צדיק שלנו. אורי בן עמוס. איך? אורי בן עמוס. אורי בן עמוס היקר, השם ישמור עליך. אתה נשוי, אורי? צדיק. השם ישמור אותך, זכית, מה זה מה לעשות? כל אישה לבית, זה עולם, זה אור עולם. אורי יקר, מה חשבת? חשבת על איזה מצווה, משהו? בינתיים אתם חושבים, כן, הרבנים פה קדימה. לא ללכת שם גם בעזרת זה, שם בעזרת אל שדאי. בטח. יש מישהו בשידור חי פה, מקבל לעצמו לקחת משהו ונברך אותו. בטח, ודאי. יוסי בן רוזי. השם ישמור עליו, מה הוא מקבל על עצמו? כתב לנו? לא. איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, יוסי בן רוזי. מי שברך אבותינו קדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ושלמה, מלא ברחמים על יוסי, יוסף בן רוזי, אל שדאי יתמלא ברחמים עליכם, ותן מעליכם מעלינו כל גזרות קדושות ורעות. גזור עליכם ועלינו חיים ארוכים, טובים ותוקנים, תשובה שלמה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. הוא רשם מה שהרב יחליט, שבת הוא שומר? אם הוא לא שומר שבת, שיהיה שבת. שומר. תפילין מניח? כן. אני רואה, הוא יגבי טיק טקו, על היד, על ההדק. כן, יופי, ברוך השם. תפילין מניח? יש עליו תלית קטן? כן. כן, בקעת המזון תילת ידיים יש? תגידי לו שיברך אותי, אפשר? צדיקה. קריאת שמה. קריאת שמה של המיטה עם וידוי, וידוי. עושה את הוידוי כל לילה?
הוא עושה וידוי. לא, לא, רגע. רגע, רגע, הוא יגיד את הוידוי. תכף הוא יענה לך. מה אומר רבנו? גולן חסון בן עמליה. גולן חסון בן עמליה. הוא רשם שהוא יעשה עכשיו. אמן, יופי, זה חדש. אז איך קוראים לו עוד הפעם? יוסי בן רוזי. יוסי בן רוזי, אל שדאי, ישדד המערכות לטובתו. הוא נשוי? לא. אל שדאי, יגזור עליו אישה טובה, בית טוב, זרע של קיימה, חיים טובים מאושרים. אמן ואמן, כן ירצון. אמן ואמן. ברכת המזון. כפיים, רבותיי. זה משהו שלא עשית עד היום, נכון רבנו? אז לפני שאתה אוכל לחם, אתה תיטול ידיים, תברך על נטילת ידיים, ואיך המוציא, תאכל, וברכת המזון, בסדר? מה, מה? לבר יומן, הוא יעשה את זה, כן, זה בקטנה, הכל טוב. גיבור גולן. גיבור ויש מלחמה. שכה. אורי, אתה מה קיבלת שם צדיק? אמרנו תלית קטן? אה? בסדר? שם יגזור עליך חיים מאושרים, אמן. תהיה מחובר ללנד החיי לעולם, אמן. עץ החיים, אתם שלום, אתכם שלום, שלום בית יהיה לך לעולם. נחת ושלווה, רוגע ושמחה. תהיה מאושר בחלקך, אמן. אמן. אשריך, תגיד חן לאמור, יא צדיק. אמן. מי פה, איך קוראים לו הצדיק שלנו פה? אליהו. אליהו. רבי אליהו. רבי אליהו היקר, מה אתה אומר צדיק? בא להתחזק רבי אליהו. אתה רוצה שאני אתן לך עצה מה להתחזק? אה רבי? שתי הלכות בבן אישך אתה לומד כל יום רבי אליהו? אז כל יום בלי נדר. שתי הלכות צדיק מהבן אישך? חזק, זכות הבן אישך יגן עליכם אלף המגן ועלינו אמן. עסקו ונזכה לתשובה שלמה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. אמן ואמן כן ירצון. אתה נשוי? השם ישמור עליך, רפואה וחיים, הצלחה בכל יהיה לכם, פרנסה בשפע, אמן. זרע של קיימא, אל שדאי, ישדד המערכות לטובתכם, בזכות בעל הבן איש חי, רבנו יוסף חיים, בן רבי אליהו חיים, בן רבי משה חיים. נזכה ונזכה אנחנו כולנו בכל שנה ושנה לבנים זכרים, צדיקים, קדושים, בריאים ושלמים, בנוסף על הקיים. אמן ואמן, כן יהי רצון, כן יעשה אדוני, יקם אדוני דברנו, אמן ואמן. שריך, מה אומר רבנו? פלל אליי גם, מנחם בן זהב, תזכיר אותי גם, אתה יכול? תודה צדיק, תודה. כן. מה תפילת 18? יפה, תוסיף עם התפילים תפילת 18? רק שמה עשרה לפני תפילת 18 אני תמיד רוצה. יאללה, הלוואי, תוסיף. איזה גדול, איזה ענק. מה רבי יוחנן, מה יעשה אדם יקבל לו מלכות שמיים שלמה? יתעטף בציצית, יניח תפילין, יגיד שמה ישראל ויתפלל עמידה. זהו מלכות שמיים שלמה. אז זכות התורה וזכות רבי יוחנן ימליץ טוב עליכם. אתה נשוי? תזכה לשלום בית, לפרנסה, ילדים בריאים, אישה שמחה, מאושרת. רפואה וחיים, הצלחה בכל, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. אמן, אחי יקר, תודה צדיק. נראה פה עזרת נשים, ברוך השם, זה בפורת יוסף. גם יש מחיצה כמובן, אתם לא רואים פה זה, אבל יש מחיצה כמובן, בסייעתא דשמיא. יש פה מישהו שלא קיבל? צדיק. אושר? אושר. אתה רוצה לפוצץ את הטלפון, אושר? לא, אני מחפש לך פה... עכשיו אתה רוצה לשבור את הטלפון. הוא לא עלה, עכשיו הוא היה פה, אני ראיתי אותו. אושר, איזה קבלה אתה מקבל צדיק? אושר, אתה מניח תפילין? כן, ברוך השם. שומר שבת? כן. מה אתה קורא עם התפילין? אני מתפלל שחרית בכנסת. שכה, שנשמע אותך, איזה כיף, אה? קד כהנים כל יום? ברוך השם. אשריך. אושר, אתה עושה וידוי בלילה? קריאת שמע? סגרנו את הפינה? אתה יודע איזה חשוב, אושר? באתי להעיר לך אור עולם. תדע, כל מה שאתה תזכיר, תבינו, אדם לפני שנפטר, יצטרך להתוודות, אבל איך תזכור את כל מה שעשית בחיים? תבין, אחרי 70 שנה, 80 שנה, איך תזכור על מה תתוודא? ומה שאדם לא מתוודא, הוא יענש עליו, יצטרך לעמוד בדין. לכן בעזרת השם יתברך, מאוד חשוב, הוידוי הזה כל לילה, אתה תהיה בעל תשובה כל לילה, ותנצל מילה מדיוד למדיוד תו, זה היה הרבנית לילי, תנצל מקרי, מחלומות רעים, מכל מיני בלבולים. בעזרת השם יתברך, בסדר? אתה וידוי כל לילה רבנו, עד תשכח עד 120 נראות לך בשמיים, תגיד לי הרב אשריך. בסדר? אתה נשוי? כן.
מה אתה רוצה, צדיק? יד מושר, עוד בנים. יפה, ראית את זה הפתיח שלנו. תראה איך השיעור הזה אמת. תראו את השיעור איך הוא אמת. מה אתה רוצה? חזרנו? בדיוק. חזרנו לאושר, השתבח הבורא. איך שהתחלנו, מה יהודי רוצה להיות בעולם? מאושר. מה אתה רוצה? להיות מאושר. זה מראה שהשיעור שלנו אמת. אמת. אין לי ספק, אבל ברוך השם זה סגר פאזל. אז יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו מלבותינו, שיתמלא ברחמים עליכם, אושר בן? זוהר. זוהר, אל שדי יגזור עליכם, אושר בעין ואושר באלף. שיהיה לך שפע עד בלידי, הצלחה בכל, סייעתא דשמיא הגדולה, כל שתפנה תשכיל ותצליח, נחת ושלווה מהילדים שיחיו, מהאישה, שלום בית, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. שכם ישראל. הנה הרבנית שארגנה את השיעור. איך השם? כנרת היקרה בת? זוהרה. כנרת בת זוהרה. השם ישמור עלייך אמן. מה את רוצה רבנית? איזה יופי ככה. כספות פתוחות הרבנית. מה שתרצי מחי העולמים. את נשואה? אז יהי רצון מפניך אדוני אלוהינו ולבותינו שיתמלא עליכם ברחמים. יזכה אותך לזוגיות מושלמת. זרע של קיימה, בנים זכרים ואני המוהל. רפואה וחיים, הצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה, פרנסה טובה, שמחת חיים, הצלחה, כל מי שלא דיבך לטובה לעבודתו ידבר, תשובה שלמה, אמן ואמן, כן יהי רצון. איזה קבלה רבנית? השם ישמור אותך, אמן. תפילה אחת ביום יש לך? נתחיל ככה, ברכות השחר שמע ישראל, עמידה יש? עמידה, עמידה? שמע ישראל על עמידה יש עם וידוי? או בלי וידוי? עם וידוי, כל הכבוד. ברכת המזון תהילת ידיים? ברכות ברוך השם. יש ספר שקוראים לו השבת והלכותיה. יפה. הנה רבנים שם, יש לי אותו. מגבה אותה. השבת והלכותיה, תלמדי 10 דקות, רבע שעה. 10 דקות. לא רבע שעה, אולי זה הרבה זמן. 10 דקות הלכות שבת, ואז תשמרי שבת שלמה כמו שצריך. ואז ממילא תקבלי את כל ההשפעות של השבת. כן, ודאי. אבל כשתלמדי את ההלכות, את תביני כמה אשרייך, השם ישמור עלייך אמן. נכון, יש לי גם שיעורים, הנה היא שואלת, אמרת בשיעור לשים נייר כסף על הפלטה, נכון. שורף את הפלטה. מה צדיק? שורף את הפלטה. שורף את הפלטה? שורף את הפלטה? זה מה שאת אומרת? לא את הפלטה, את האוכל, את הפלטה. את האוכל, הוא מחמם יותר, כי נייר כסף הוא נותן יותר. עכשיו בטח שם נייר כסף דק, לא? אני אמרתי, אהבה, תקני אחד אהבה, יש את אהבה אהבה, נייר כסף ממש אהבה, שמה ממש, מרגישה זה כמו איזה דיקט קטן, כן, אהבה, תשימי את זה ותראי שוט, עזרת השם, יפה, אנחנו נגיע גם אלייך, כן. אשתי מקבלת עליה, אשתי מקבלת עליה, כן. נטילת ידיים, לרפואת. נטילת ידיים, לרפואת. נועם בן גלית. נועם בן גלית, אל שדי ישדד המערכות לטובתכם. יופי, השם ישמור עלייך אמן. שמגזור עליה חיים טובים, שכם, שמשמח אתכם, ייתן לכם ברכה על ידי אמן, זכות המצווה תגן עליכם. נטילת ידיים זו מצווה מאוד מאוד חשובה, אשרייך, שדי ייתן לך שפע על ידי אמן, שכם. איך השם הרבנית? כן. לפי הסדר, היא אמרה עוד לא, נכון? היא עוד לא קיבלה, אני לא טועה. נבית בת לונה. נבית? נבית. בת לונה. שם ישמור עליכם, אמן. איזה קבלה רבנית חשבת? את שומרת שבת הרבנית? נו. עכשיו נטילת ידיים. השם ישמור אותה. זה גדול נטילת ידיים. מה קשה לך בשבת לעשן? סיגריות? לעשן. לצאת. לא כל כך לצאת. תלזבל? יותר לעשן. כמה את מעשנת בשבת? קופסה. בואי נעשה עסקה, בעזרת השם. יהיה לך ישוע, בעזרת השם, יהיה לך ישוע. תורידי בעזרת השם יתברך. זאת אומרת, תרגישי שבא לך להדליק סיגריה, תקחי איזה סוכריה, איזה רגליס, גרעינים, משהו, מה שחביב עלייך, תדחי את זה. תגידי עוד מעט, עוד 10 דקות. הרבנית ככה. רוצה להדליק את הסיגריה, עוד 10 דקות אני אדליק אותה. זה הקבלה. אמרתי לרב, בא לי להדליק סיגריה בשבת, עוד 10 דקות אני אדליק אותה. ואז בעזרת השם יתברך, את תראי שבעזרת השם את תעשני על חצי, ואת תפחיתי בחילולי שבת, זה מאוד מאוד חשוב בשמיים.
עד שבעזרת השם את תתחיל גם לא 10 דקות, גם לשעה, ואז בעזרת השם זה ירד וירד, עד שבעזרת השם בתקווה שאת יום אחד תשמרי שבת בקרוב, לא יום אחד, בקרוב ממש, אמן. בסדר? נעשה את זה, תתחיל את הסיגריה, ותפחיתי. אמן. יופי, השם יגזור עלייך, חיים טובים, תשובה שלמה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, אמן. ותזכי להיות בעלת תשובה אמיתית, ותזכי לשמור את השבת כהלכתה, אמן. זכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, אמן. אמן, כן, יהי רצון, תזכי לטובה, אמן. כן. לברך אותך לחתונה? את מי? כן. זה זום? בסייעתא דשמיא יפה. אתם יודעים שאני גם מקדש. לא רק מועל. אז אם תרצו, אם תרצו, באהבה ובשמחה, בעזרת השם יתברך מכל הלב. אז יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ולבותינו, שיתמלא לכם ברחמים, ויזכה אתכם לבנות בית קדוש, בקדושה וטהרה, בשמירת שבת, בשפע גדול, בבנים זכרים צדיקים, קדושים בריאים ושלמים, בבנות צנות וצדיקות, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. אמן ואמן כן יהי רצון, ואני המועל, אמן. אמן. ברוך השם, יש ארבע. יש ארבע, יש ילדים. אז יאללה, שיהיה 50 בעזרת השם. יאללה, אז מתי שתרצו, תגידו לי, נקדש אתכם. אפשר, אפשר, בטח, הכל. סייעתא דשמיא. בסדר? יאללה, בעזרת השם. יאללה, קום, תעמוד, בואי לפה רגע. לא התארגנו, רוצים להתארגן, לא? טבעת לא פה, לא? אז נסגור את זה, אז יוצא מפה חתונה, כן? נקדש אתכם, ירצה השם? הכל דבש. יופי. אז יהיה ברכה על בלידה, אמן. והרבנית תטבול. חשוב מאוד. לשמור. על תעד המשפחה. בעזרת השם אנחנו נדבר. אבל בכלל, בעזרת השם בעתיד, כל העניין שרוצים לקדש אתכם, שיהיה בית קדוש. בסדר? שנוכל לקדש אתכם, הרבנית, שיהיה לנו חלק בדבר טוב, בעזרת השם. אמן. יופי. יש פה מקווה לאישה? כן, שינה אבא יקר, אומר, יש פה מגבעות, למד זכות על עם ישראל, השם הרבים. מוכרים בית כנסת, מוכרים בית מדרש, הכל לבנות מקווה רבנו. מקווה קודם לכל זה. יצא לי לבנות מקווה. וזאת מצווה, של שמיים, אני בחבר. יפה, תודה לשם. זכית, רבי, זכית, השם ישמור עליך, כל הכבוד. שאתה ימלא כל משאלות ליבך לטובה, אמן. אצליח בכל, אמן. זכית. כן, הרבנית. נטלי בת שולמית. השם ישמור אתכם, אמן. מה אומרת הרבנית? איזה קבלה. סייעתא דשמיא. עד נשואה רבנית? אושר היקר, זהו, הסתכלתי עליו, עשיתי לו ככה, הוא לא זר, אני לא יודע, אמרתי, אני אבוא דרכה. השם ישמור אותך, את שומרת שבת? יופי, תודה לשם. יש מקווה? יש מקווה. כן? יפה, ברוך השם. אז אתה בת של כבודו. יפה, השם ישמור עליכם, אמן. יפה, אז מה את מקבלת? קודם כל, יש לך תפילה ביום, תפילת עמידה אחת? אדוני, שפתי תפתח, איי, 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 סידור בת ישראל. הנה, רבנית מיטל, תרגילים לסידור בת ישראל? יש לה, יש לה. יש לה? איזה יופי, כבודו יגיד לה איפה משתחווים, איך פוסים, מה שצריך. רבנית זה 7 דקות. 7 דקות ביום. לבורא העולם, את חייבת לעצור את כל המרות של החיים. אם תרצי בבוקר, תרצי בצהריים, תרצי בלילה, מתי שתרצי. אבל תפילה אחת ביום לאישה. שהזוהר אומר שהשם ייתן לך כל מי שתרצי בעזרת השם. יש עניין גדול בתפילה בעזרת השם. בסדר רבנית? השם יגזור עלייך חיים טובים ועל בעלך ועל הילדים שיחיו. שפע ברכה ושפע פרנסה. בעזרת השם תזכי להיות בעלת תשובה גדולה וחשובה. אמן. מצליחים, מבורכים בכל מכל כל. אמן ואמן כן יהי רצון. אמן ואמן. מה רבנית? כן, רבנית מיטל. מיטל בת שולמית, מיטל פני? יפה, ברוך השם. מיטל פני בת שולמית, כן הרבנית. משהו קטן, הרבנית איך את בבידוי? מצליחה לחטוף אותו בלילה? כן, בטח. כן? כן, כל הכבוד. איי, איי, איי. השם ישמור עליכם, הרבנית. אשרייך, יפה מאוד. עשה בידוי, קריאת שמע, ברכת המזון, תהילת ידיים. השתבח הבורא בכל עולמות שבת. תפילה אחת ביום, יש לנו תפילה? יש, אפילו שתיים. אבא יקר, זכית.
כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. השייך, השייך, השייך. בסייעתא דשמיא, בסייעתא דשמיא. הרבנית, כמו שיש ספר השבת והלכותיה, יש הברכה והלכותיה. שמעת על זה? אמן. יפה, הנה, הכל משמיים, ממש, הנה, זה אני צריכה ללמוד. יש את הברכה והלכותיה שזה מסביר על הברכות, מתי לברך, מתי לא, ספקות, איזה דברים, כן, מה לא. כל דבר, זה דבר חשוב מאוד. הברכה והלכותיה, עולה איזה 30 שקל לספר, 10 דקות, תשתדלי להציץ בו, לעבור עליו קצת. תעברי על זה, זה הברכות, זה דבר אור עולם. יהיה לך לישועה גדולה, אמן. אל שדי, ישדד המערכות לטובתך, הרבנית מיטל, פני, בת שולמית. שדאי ימלא משלו דיבך לטובה לעבודתו יתברך וישמור על כל אשר הלך לעולם. זרות טובות, חיים טובים, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, זוגיות מושלמת, חיים טובים, מאושרים, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן. אמן, זוגיות מושלמת, אמרתי, כן. זוגיות מושלמת, חיים טובים, אמן ואמן. אמן, כל הכבוד, כל הכבוד, אשריכם. יש פה עוד מישהו שלא קיבל מישהי משהו? בסדר? אז רק הגברים יעמדו, נעשה על מלכות שמיים ונגיד קדיש. בעזרת השם יתברך. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך. אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיעה נא, אנא אדוני הושיעה נא. אנא אדוני הושיעה נא. אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. מי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו קדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, כל הקהילות הקדושות והטהורות, יתמלא ברחמים על כל הקהל הקדוש הזה, על נשים, מעזרת נשים וכל הצופים בנו, שדי יתמלא ברחמים עליכם. שפע ברכה ופרנסה. מלכה דעלמא יברכת חון ויזכה את חון וישמע בקל צלות לחון. תתפרקון ותשתזבון מכל צרה ועקטה. וממרד אדוני בידכם ויגן עליכם ופוסוקת שלמה עליכם ויטה בינינו ביניכם אהבה ואחווה שלום ורעות. יסלק שנאת חינם מביניכם וישבורו לגויים מעט צוואריכם. סיף עליכם ועלינו ככם אלף פעמים. שפע ברכה פרנסה, זרע של קיימא, זיווגים טובים, תשובה שלמה, שמחת חיים, עושר ועושר לעולם, בעין, באלף. ימלא הקדוש ברוך הוא כל משאלות ליבכם לטובה, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות